שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט יאללה מכות, הפודקאסט הישראלי היחיד שמדבר ברצינות על מכות בכאילו ונמצא בספוטיפיי, אפל מיוזיק ובשאר ירקות. הפעם פרק מיוחד, פרק בכחול לבן שבו אנחנו מדברים עם התחד המתעסקים הישראלים הצעירים והמבטיחים שיש בסצנה בארץ, קוראים לו טייק לוד ואתם תשמעו אותה, רואים אותו מיד. אנחנו מקליטים את הפתיח הזה אחרי שהוקלט הרעיון, כי אני רוצה לעשות לכם קצת ספוילרים. מדברים בעצם על איך קורה שנער צעיר בישראל מחליט שהוא רוצה להיות מתאבק מקצועי, מתאבק פרו-רסלינג, ועושה את זה, איך, מה הצעדים, איך זה קורה. סיפור מאוד מאוד מעניין של בחור שהיה לו אהבה למשהו והחליט לממש אותה בכל מחיר. פרק מצוין, סיפור מצוין, בחור מצוין. אז תאזינו, תנו כבוד קצת להיאבקות ישראלית. אנחנו מאוד מאמינים בזה. כפודקאסט ישראלי שמדבר על היאבקות נראה לנו מוזר. בוא נדבר על ההיאבקות הישראלית שקורית ממש כאן בביצה שלנו. כמובן שהרעיון קרה דרך אפליקציות, זאת אומרת לא פנים ובפנים, זמני קורונה, אבל אנחנו נמשיך לספק לכם תכנים גם בתקופה הנוראית הזאת, כדי שיהיה לכם בעצם למה להאזין ואיך להישאר קרובים לרסלינג. זה פרק מצוין גם למי שלא אוהב רסלינג ישראלי וגם למי שלא אוהב רסלינג בכלל, אז אם אתם פה ואתם לא נמנים באחד בשני הקטגוריות האלו, מצוין. אז זהו, שתהיה לכם האזנה מצוינת, אחלה רעיון. אני ספיר אברהמי, יאללה מכות! אז שלום טייק לוד. שלום ספיר. כרגע אתה לא משוח לשום ארגון, נכון? זה עדיין המצב? אני לא טועה? תחת שום חוזה, תחת לא שום ארגון, אז אני כאילו פעיל בכל שלושת הארגונים, למזלי. וואלה, שלושת הארגונים שהם בעצם AWO, IWL ו-IPWA. שזה בעצם הארגון האחרון שעשית בהופעה, נכון? כן, אני לא טועה. כן, מאז לא יצא לי להופיע. כן, ואנחנו נדבר על למה לא יצא לך להופיע, גם כי אין הופעות, אבל בנוסף לעוד כמה סיבות. אבל אני רוצה שנייה להתחיל איתך מההתחלה. אתה מתאבק ישראלי. זה משהו שאין הרבה בארץ, זאת אומרת, אין הרבה מתאבקים מקצועיים מעולם הפרו-רסלינג, ההיאבקות הבידורית, איך שתרצה לקרוא לזה. זה משהו שהוא חדש פה, זה לא ספורט מבוסס, זה לא ספורט גדול פה, יש קבוצה מאוד מתומצמת של אנשים, שאני מניח שכולכם מכירים את כולכם, נכון? אין דבר כזה, אין מבטבק בארץ שאתה לא מכיר אישית בצורה כזו או אחרת. כן, אני מכיר את החבר'ה מ-IWL את רובם הגדול, אני מכיר את החבר'ה מ-AWO את רובם הגדול, אז כאילו אין, כאילו כן, זה קבוצה יחסית ממש סגורה כזאת, מצומצמת, שכאילו בשנייה שאתה נכנס, אתה סוג של ישר מכיר כזה את כולם. אתה חלק מהברנז'ה בעצם של המתאבקים, מה שנקרא. יש קליקות. הבנתי. אנחנו אולי נרחיב אם אתה תרצה. אבל אני רוצה שנייה לדבר איתך, דבר ראשון על ההתחלה. זאת אומרת, אתה נולד בארץ שבה רסלינג זה לא ספורט גדול, לא ספורט שמדברים עליו המון, משודר בשעות מאוד בעייתיות בערוצי הספורט, אז כאילו מי שמגיע לרסלינג צריך ממש לחפור ולנבור. השאלה היא מה קדם למה? אתה צפית ברסלינג או שנחשפת עולם בדרך אימונים? איך זה הלך? תספר לי רגע את התהליך. פעם ראשונה שנתקלתי בהפקות זה אני שמעתי שני ילדים מדברים על דמויות שהם כמו גיבורי על בטלוויזיה בכיתה ח'. עכשיו כיתה ח' זה גיל יחסית מאוחר להתחיל לראות ההפקות כי כולם מספרים שהם ראו ההפקות מכיתה ב' או א' או מה שהם ילדים קטנים מספרים שהם רואים ההפקות. אני נתקלתי בזה בגיל ממש מאוחר, אני הקלטתי את התוכנית כי רציתי לדעת מה זה הדבר המגניב הזה שכולם מדברים, כי הייתי ממש מעריץ של גיבורי על, ואז לשמוע שקיימים גיבורי על בעולם האמיתי, בשבילי זה היה, אז היה כאילו. לגמרי. זקלטתי את זה, רציתי לגמרי. לראות מה מעניין בזה כל כך. והדבר הראשון שנתקלתי בתוכנית כשאני ראיתי ברו, זה היה קרב בין שיימס לווייד ברט. וואה. בשנייה שראיתי את שיימס וראיתי כמה הוא לבן, אני ניבלתי, אני חשבתי שזה השפלה, אני חשבתי שזה כאילו, איך שולחים בן אדם כל כך לבן להתאבק בתחתונים מול כל כך הרבה קהל? אני ראיתי את זה בתור השפלה, ישר מחקתי, אמרתי, אין מצב, אני רואה את זה בחיים, את הדבר הזה. ואז עם יוטיוב, עם איך שהם מקשיבים לנו, יצא שהם הקשיבו לי, ואיכשהו זה הציע לי פתאום דדולי ביוטיוב, הציע לי קרב של Legacy נגד EX, מ-Breaking Point. וזה היה רק הילייטס. זה לא היה באמת הקרב המלא, ואני ראיתי את זה, ואני קיבלתי את הסיפור רק דרך הילייטס, שזה היה מדהים כאילו. איך שהבן אדם ערך את זה, אני לא יודע אם הסרטון הזה עדיין ביוטיוב, אבל זה היה פשוט מדהים לראות את זה, ואני הייתי כזה, אוקיי, אולי אני צריך להביא לזה עוד צ'אנס, ואז נתתי לזה באמת צ'אנס, והתחלתי כאילו ממש להתחבר לזה, לדמויות שם, והייתי כזה, אוקיי, אני צריך להתחיל להתאמן בזה. זה נשמע מגניב הדבר הזה. אז חיפשתי היאבקות. כמו, כאילו ישר, כשראיתי את זה, והסתכלתי על כוכבים, ראיתי את סטארדס, שהוא גם אחד השמות הראשונים שראיתי, ראיתי את נביל.
שגם היה לי מגניב מאוד לראות אותו ותעשה את כל הפליפים וכל הסלטות שאני בחיים לא ראיתי, כאילו קרב מכות שבו יש כל כך הרבה סלטות, וכאילו אמרתי יואו איזה מגניב זה. מטורף, מטורף. נבל פשוט מדהים אגב, כן. אנחנו אוהבים אותו כל פעם שאני מראה למישהו קרב, הקרב הראשון שאני מראה לו זה הקרב של נבל, הדיביוט שלו ברוז, פשוט מדהים. זה, וואלה. לא יודע, זה אתלטיות, זה כאילו... עזוב, אם אתה חושב שזה, נגיד כביכול הספורט המזויף, הספורט המבוים, תראה את הדבר הזה. אין קרב אחר שאתה יכול לעשות את זה. אין ב-MMA, מישהו עושה את זה, אני מוכל לו כפיים ומשתחווה, כאילו. אין שום ספורט אחר שאתה יכול לעשות את זה ולקרוא לזה קרב. אתה עוקב אחר היום כפאק ב... כן, כמובן. יש לי, אני מעריץ גדול שלו, עם כמה שאנשים אוהבים לומר מעריץ בעסק שלו, בעסק הזה שלנו, אני מעריץ ענק שלו. לא, תשמע, כשזה מגיע ומתאבק זה גם קצת שונה. אוקיי. אז... גם הוא זה קרב מולו כמובן, כן, יום אחד, אמן. יום אחד, תשמע. אם אלוהי ההפקות מקשיב לי... הגיעו לפה דרבי אלן, סמי גברה, בילי גן, רק באירוע האחרון. אז אתה יודע, הגיוני שיגיע גם פאק מתישהו. אני מאמין... מתפלל לאלוהי הרסלינג. מתפלל אם הוא קיים שם איפשהו, תקשיב לי. אני מעוניין לקרב הזה. ולגרי גם. אני חושב שגרי גם יכול לעזור. אני חושב שהוא אלוהי הרסלינג, אבל... אוף דה רקורד. אני נוטה להסכים, אני נוטה להסכים. אוקיי, אז פאק ונביל, ואיך נמשיך משם? התחלתי לחפש היאבקות, אמרתי... רשמתי היאבקות, שזאת הייתה הטעות הראשונה שלי, לא חשב שרשמתי היאבקות מקצועית או משהו, ואז אני הגעתי למקום פה, בעיר שלי, שאני גר בקרמיאל, שפשוט מאמן היאבקות רגילה, יווני רומי, כמו כל אחד, נכנסתי לחדר, והייתי כזה, איפה הזירה? למה אתם כולכם לבושים באותו לבוש זירה? למה אין פה אף אחד מיוחד? כאילו כולם עם סלינגלייטס. ואני הייתי כזה, למה? מה? אז התחלתי להתאמן, כי נתתי לזה צ'אנס, ואז הייתי בזה איזה שנה ומשהו, הייתי באליפות הארץ, קיבלתי מקום ראשון. וואו. אבל זה לא נחשב בגלל משקל, אבל כן יש לי את המדליה עדיין, אז מבחינתי ניצחתי. מה זאת אומרת? רגע, מה זאת אומרת זה לא נחשב בגלל משקל? אז כשעליתי על המדידה, אני הייתי משקל של 53 נקודה משהו, כן. והם הגלו לי את זה למטה. עכשיו יש מדידה, היה מדידה גם לפני וגם אחרי. אוקיי. אוקיי? כי אין מצב שאתה תרד. ואז כשעליתי במדידה אחרי, איכשהו הייתי 54, כאילו אם היא 53, הם אמורים להגיע לי ל-59. וואו. לקטגוריה אחרת, שבקטגוריה הזאת, כאילו אני הייתי 56 לפני התחרות, ואז התחלתי להרזות כדי להגיע ל-53, כדי שיהיה לי סיכוי. כי המתמודדים שם, אין שם הרבה מתמודדים, והיה לי סיכוי מולם. הבנתי. ואז עלית בטעות קטגוריית משקל, אבל עדיין נשארת... איכשהו עליתי קטגוריית משקל, ואז כאילו, עדיין כן, עדיין יש את המדליה, עדיין יש את התעודה, אני כאילו מאושר, אבל בו זמנית לא מאושר, כי גם אין לי כרטיס מתאבק, כי הייתי בזה רק שנה. אוקיי. אבל אני יכול לומר, אני אלוף הארץ, ויש לי תעודה להכריח את זה, ויש לי מדליה, אז כאילו... בשנה להיות אלוף הארץ, זה יפה. זה יפה מאוד. כן, זה ספורט גם שמאוד אהבתי, ומאוד התחברתי, עד שהיה לי לילה אחד, אני פשוט מתעורר בלילה, לא מצליח לזוז, משותק לגמרי, ומה שהיה לי זה פריצת דיסק בין C2 ל-C3. אוי, אוי. ואז אני הלכתי לרופא, והוא אמר, אתה לא עושה איזה שנתיים עכשיו. ואז הייתי כזה, אוקיי, אז מה אני עושה עכשיו שנתיים? אם כאילו, כי לפני אותה תקופה, כל יום הייתי הולך להפקות, כאילו כל יום היה אימון ב-5, לפעמים היה אפילו אימונים ב-3, שזה כאילו היה קבוצת מתחילים וקבוצת מתקדמים, ובגלל שאני הייתי בגיל ביניהם, אז הייתי הולך לשני האימונים, ככה שהייתי מוצא את עצמי כל יום באיזה 3-4 שעות אימונים. ומשם גם השחיקה, אני מניח, שהובילה לפריצת דיסק, לא? כאילו זה... כן, כנראה, הגוף לא אמור לעמוד בזה, כאילו כל יום עם שני אימונים. הייתי מאוד אינטנסיבי, כל יום חיכיתי, אני זוכר שהייתי בבית ספר ופשוט חיכיתי לאימון, כאילו לא אכפת לי, אמורה תסיימי לדבר, ואז אני אלך ואני אברח מהשיעור הזה, או הייתי כזה מבקש להשתחרר מוקדם, רק בשביל באמת להספיק לאימון של היותר קטנים. תשמע, זה כיף, אבל שיש את ההתלהבות הזאת ממשהו, זה... כן, ואז עוד פעם, זה בא למצב שזה נלקח ממך, ושאלת עצמך, מה אני רוצה לעשות, מה אני אעשה? ואז קרה שאני הייתי כזה איזה שנה, לא עשיתי כלום, השתעממתי בבית, ואז אני נזכרתי שאני נרשמתי להיאבקות יווני רומי, כי אני רציתי להירשם להיאבקות מקצועית. כאילו, במקביל כל הזמן ראיתי דאבלוי, ואז נזכרתי ש... סיבה שהתחלתי את זה, זה לא כי רציתי להתאבק ככה, כי אני רציתי להתאבק בידורי, הבידור זה מה שמשך אותי, לא ההאבקות עצמה. ואז מצאתי את עצמי מתאבק, ולא באמת בחלק של הבידורי. אז הלכת המכות באמת בטעות, זה מה שאתה אומר. כן, זהו, אני ניסיתי שלא, אני ניסיתי לבדר אנשים, ובסוף יצא שאני מבדר רק איזה 3 אנשים, כן, בספורט הזה של היווני רומי אין באמת קהל. כן. זה נוראי, הקהל זה הורים של, ואמא שלי אף פעם לא נסע. אז אני סיפקתי הורים של ילדים אחרים, או הצפתי הורים של ילדים אחרים. כנראה שהצפת, אני מניח. אם ניצחת, אז כנראה שהצפת. לא, היה שתי תחרויות שהפסדתי, אבל אני לא מדבר על זה. סבבה.
אז אני התחלתי לחפש היאבקות מקצועית בארץ, ונתקלתי ב-AW, זה הארגון הראשון שצצתי כשחיפשתי היאבקות מקצועית, ואז אני ניסיתי לחפש את האלוף שלהם, שבמקרה זה מריאנו גולדמן, שהוא גר אצלי באותו עיר כאילו, והאלוף שלהם גר אצלך באותו עיר, אתה אוכל שריטה של החיים. אוקיי. עכשיו אני הייתי ילד מעצבן, מתלהב, כאילו תחשב כמו כל ילד שרואה AW ואומר אני האלוף. רק אצלי ההתקף הזה התחיל בגיל 15, אז אני עדיין הייתי ילד, אבל עדיין הייתי ילד כזה של אני הולך להיות אלוף, אני הולך להיות אלוף. אוקיי. והילד המעצבן הזה פונה לבן אדם הזה, שזה מריאנו גולדמן, ואני מתחיל לחפור לו. אפשר להיפגש, אפשר להיפגש, אפשר להצטלם עם החגורה שלך, אפשר, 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 בבקשה, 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 אני מתחנן. בוא ניפגש. אתה גם ככה גר איתי באותו עיר, אז יש אזור, מה אתה אומר לפארק, הפארק, לא הפארק הזה, סבבה, יש פארק אחר, אתה רוצה להיפגש בפארק אחר, אפשר להיפגש שם. קיצר, חפרתי לו, חפרתי לו, חפרתי לו, אני לא יודע איך הבן אדם הזה לא חסם אותי. באמת יצא לו להיפגש איתי כמה פעמים, להסביר לי, להראות לי קרבות, ואני כמו ילד קטן, יושב שם ומתלהב. הוא נפגש איתך? הוא באמת נפגש? כן, הוא יצא גבר רצח, הוא הסכים להיפגש איתי, הוא גם הסכים כמה פעמים לנסוע איתי בשביל להראות לי באמת, כי בתור ילד בן 15, אמא שלי לא הייתה מרשה לי לנסוע לנתניה, שזה שעתיים נסיעה בשבילי. אז בכמה פעמים הראשונות הוא הסביר לי איך להגיע לשם וזה, ואפילו לדיבר עם ההורים שלי אם היה צריך, הוא באמת כאילו עזר לי גם. לא נעים לי לבקש מההורים שלי כסף, אז הוא מצא לי עבודה, אני עבדתי איתו איזה שנה ומשהו, הוא עזר לי כאילו ממש. מה אתה אומר? תשמע, זה מדהים. כן, וכאילו לא יצא לו מזה בטח לסכלום, כאילו באמת אני עדיין מעריך אותו, שהוא באמת יצא מנטור בלי באמת שיצא לו מזה משהו, כאילו אפילו לא היה לנו קרב עד עכשיו. עם כמה שזה הזוי וכמה שהוא רוצה קרב. אני חושב שכן יצא לו מזה משהו, זאת אומרת, זה כיף לראות מישהו מגיע לאן שהוא, אתה יודע, ועושה את מה שהוא אוהב לעשות, כי נתת בזה יד, כי עזרת. אני חושב שזה סיפוק מסוים. אני מקווה שהוא רואה את זה ככה. אני גם מקווה. אני מקווה שאני מספק אותו, לראות אותי מהצד בשבילו. לגמרי. אוקיי. זוכר שיחה מאוד מוזרה שהייתה לנו, אני זוכר שאני המצאתי מהלך, אני חשבתי שהמצאתי אותו, כן, אני ראיתי אותו מאז, של מצליחים בסליפר הולד, ואז מפילים אותו אחורה לתוך סוג של סלאם, ואז אני אמרתי כזה, ניסיתי להסביר לו את המהלך וכמה זה מגניב בעיניי, ואז אמר לי, אתה יודע שיש כל כך הרבה סיכוי שאתה תפצע מישהו ככה, נכון? כן, אז אני אמרתי, כן, נכון? זה כזה מהלך אדיר, הם יהיו נוקאוט. וואו. כי אני לא ראיתי שזה שיתוף פעולה באותו זמן, אני הייתי ילד קטן שבחיים לא נכנס לתוך העסק, ואז אני פשוט ראיתי כזה, כל מהלך שאני ראיתי ב-MMA ואמרתי אפשר לפצוע עם זה, אני הייתי כזה, אני עושה את זה, זה שלי עכשיו. עוד לא הבנת שזה ריקוד בעצם, זה מה שאתה אומר. לא הבנתי שזה עובד שיתוף פעולה, לא הבנתי שזה, אנשים קוראים לזה ריקוד, אני לא רואה את זה כריקוד, אני רואה את זה כשיתוף פעולה בין שני אנשים, אתה נותן את כל הקלפים הכי טובים שלך, כל הלעיתים הכי גדולים שלך, שזה בעצם המהלכים שלך על הזה, אני נותן את הלעיתים הכי גדולים שלי, וביחד אנחנו יוצרים מאסטרפיס, אנחנו יוצרים כמו ששני זמרים, נגיד כמו שאת שירן עכשיו עושה, יושי שיר עם אמינם, ככה אני מרגיש כשאני בזירה, אני מתאבק. וואלה, זו סתכלות יפה. ביטים הכי טובים שלי, הוא נותן את הביטים הכי טובים שלו, הוא נותן את מה שלא יש להציע. נגיד, כמו שנתתי עכשיו דוגמה, את שירן יכול להציע את הפופ, אז מישהו יכול להציע אי-פליינג, אמינם יכול להציע ראפ, אז מישהו יכול להציע את הברולינג סטייל שלו, ואז כל אחד מציע, ובעצם יוצא לנו אלבום. אני מסכים, אבל אני, נגיד, קורא לזה ריקוד, כי אני חושב שצריך שתהיה כימיה מסוימת בין הצדדים, כדי שזה באמת יהיה הקרב הטוב ביותר שאפשר. זאת אומרת, זה צריך. אז אני אקח את הזה שלך של הריקוד, ואני אהפוך את זה לפשוט שני אנשים רוקדים ריקוד שונה, ומנסים להפוך את זה לריקוד משותף. אוקיי, שמע, זה יפה. זה אני מקווה. שילבנו, מצאנו את המקשבים. מצאנו פשרה, כן, לגמרי. אוקיי, אז לוקח אותך, מראה לך את נתניה. איפה בנתניה? זה ב-IPWA או ב-AW? זה בנתניה, ב-AW, בקאנטרי ליצור. גם IPWA היו שם, לא? בקאנטרי ליצור, אם אני לא טועה. אני לא יודע, האמת, אני עם ה-History Research לא בדקתי איפה הם היו. אוקיי. זה רבה. אז התחלתי שם. הייתי מגיע לשני אימונים בשבוע, ובעיקרון בהתחלה היה לי סיבוך. עכשיו, זה הפגע לי קצת במוניטין, הדמות שלי זה בן אדם שלא משקר, אני באמת נמנע מלשקר, אבל פעם ראשונה שאי פעם שקרתי להורים שלי, היה כדי להגיע לאימון היאבקות. אמא שלי, כמו כל הורה נורמלי, לא הרשתה לי לנסוע שעתיים ברכבת בגיל 15 לעיר אחרת. אוקיי. אני מבין אותה. אז התירוץ שלי היה, אמא, אני צריך ללכת ליום הולדת של חבר, אף פעם לא אמרתי מה השם של החבר, כל פעם אמרתי שיש יום הולדת אחר, במקרה הימי הולדת נפלו על שלישי וחמישי, תמיד. זה הימים של הימי הולדת, אין מה לעשות. כן, זה קבוע, אף אחד לא חושב את הפנים. אז ככה זה היה לי הגיוני, כי גם אמא שלי הייתה יכולה להביא לי כסף, כי אני צריך כסף בשביל לנסוע ולשלם על אימונים. וגם היה סיבה למה הייתי מגיע מאוחר, כי אני יכול גם לומר אם אני אבוא עוד שעה, יום הולדת מתעכב או משהו. עכשיו, התירוץ הזה הספיק לי, אתה יכול לחש כמה ימים?
אני מניח שהרבה, כאילו, אני לא, כאילו, זה נשמע שהלך לך. יום אחד. אוקיי. על האימון השני, פספסתי את הרכבת, אין לי דרך לחזור הביתה. אני נמצא בנתניה, ואני מתקשר לאמא שלי, ואני מגיע לשיחה מוזרה כזאת של, אמא, אני תקוע בנתניה. אל תשאלי איך. ואז היא כזה, מה, חבר שלך חוגגים מולדת בנתניה? אני כזה, לא, לא. אז נכון, ההפקות, התחלתי להתאמן. ואז היה כזה סיטואציה מאוד מביכה. תשמע, זה גדול, זה גדול. אז אמא שלך באה, לוקחת אותך ברכב, ומה השיחה שקורית שם? השיחה בעיקר מלא דמעות שלי, אני אמיתי, ואמא שאומרת, מסבירה למה זה לא נכון מה שעשיתי, אני מסכים איתה למה זה לא נכון מה שעשיתי, אני מסביר לה כמה זה חשוב לי, ואז באמת השלמה שאמא שלי הגיעה לי יום אחרי ואמרה, אם זה חשוב לך, אני מרשה לך להמשיך לעשות את זה, אבל בתנאי שאתה פותח קבוצת וואטסאפ, שבה אתה מעדכן אותי כל פעם שאתה עולה לרכבת, יורד לרכבת, כל פעם שאתה עושה פעולה, כשקשורה לרכבת, אתה מעדכן אותי, אני עשיתי את זה, בול איזה שבוע, שני אימונים, ומאז שכחתי מזה, ותמיד איכשהו הגעתי הביתה, אז למזלי אני עדיין חי. באמת, למזלך. אוקיי, אבל נגיד, אתה יודע, אמא שלך ראתה פעם, מה זה הפקות מקצועית? נגיד, ההורים יודעים איך זה נראה? תמיד הראיתי לה, הראיתי לה את הקרב של נביל נגד קורטיס אקסל, שמאוד הגניב אותה, אגב, בגלל זה אני מאמין על התיאוריה שלי, שהקרב הזה הוא קרב נהדר. כן. אבל בדרך כלל תמיד הייתי חוזר, מראה לאחיות הקטנות שלי את הקרב, הם תמיד היו כזה דואגות לי, ואז אני הייתי מנצח, ואז הם היו כזה, יש, הוא ניצח, ידעתי שהוא ינצח, עם כולם עם דמעות בעיניים. כן. הם לקחו את זה מאוד, הם רואים את זה מאוד רציני, כי אתה רואה את הילד שלך, והיא נגעה בזירה, יצא לה לגעת בזירה, באמת, זירה מקרשים כאילו. אתה רואה אותו נופל ונופל ונופל, ואתה כאילו, הם לא יודעים שהדבר הראשון שאתה לומד זה ליפול. כן, נכון. אז הם מסתכלים אותך, ואז הם רואים מישהו חייתי יוצא לזירה, והם מתפללים שזה לא היריב שלך, ואז אתה יוצא אחריו, והם יודעים שזה היריב שלך, ואז הסיטואציה שאני לא הייתי רוצה להיות אמא שלי, בוא נגיד ככה. וואו. היא רואה בן אדם מפחיד, ואז היא רואה אותי יוצא אחריו, כולי רוקט כזה, הולך להיות מסיבה עכשיו. אני לא מאשים אותה. אני גם מכיר את הזירה בקאנטרי ליצור, היא קשה, היא באמת קשה. כן, כן. המרפקים שלי ישנו את זה. אני בטוח, ואגב, אולי גם למרות שאתה לומד ליפול, זה עדיין כואב, נכון? כאילו, בוא נפצץ את המיתוס. ליפול זה תמיד כואב. כן, ליפול, לא משנה איפה אתה נופל. גם אם אנשים אומרים שזה מזרון, אמן שזה המזרון, אבל אם זה המזרון, לא היית שומע את הרעש כשאני נופל. כן. תנסו עכשיו ליפול על המיטה שלכם, כאילו, אני מעודד פה אנשים ליפול על מיטות, אבל תנסו ליפול על המיטה שלכם, אתם לא תשמעו אותו רעש שיוצא מזירה, אתם תשמעו בזירה רעש של קרשים, ובמיטה אתם תשמעו רעש של מיטה. במיוחד בזירה של קאנטרי אליצור. היא כואבת, היא כואבת. היא באמת קשה. אוקיי, אז התאמנת, כמה זמן התאמנת בעצם עד לקרב הראשון? וואלה, יצא שאני התאמנתי 3 חודשים עד לקרב הראשון. וואלה, 3 חודשים. שזה לא הרבה זמן, זה ממש קצת זמן, כי באותה תקופה היה להם, אני אפתח פה נושא, לא היה הרבה אנשים ברוסטר, והם ממש רצו לקדם אנשים מהר. ובאמת נתנו לך מלא תשומת לב ודאגו לך, כאילו, באמת, ארז, אני ממש מודה שאני התחלתי שם, כי באמת קיבלתי אינדיבידואליות כזה, כאילו, דאגו רק לי, היו איתי, ישבו איתי על מהלכים, הייתי צריך מהלך, הייתי יכול לבוא, נגיד, האימונים היו ב3-5, הייתי יכול לדבר עם מישהו לבוא ביום רביעי, שהוא יעבוד איתי על מהלכים שלי, על דברים שלי. מה אתה אומר? אז זה באמת משהו שאני כאילו מתמודה על זה, כאילו, אני יום אחד פשוט הייתי בעבודה, הייתי כזה, אני רוצה ללמוד coast to coast, בא לגולדמן שעובד איתי ואומר לו, אני רוצה ללמוד coast to coast, גולדמן בא למהרן, שהוא הבעלים שם, ואומר, כן. טיילר רוצה ללמוד coast to coast, יום אחרי טיילר לומד coast to coast, כאילו, ברמה כזאת. וואו, שמע, זה מדהים, זה מדהים שאני לא ידעתי שזה הרמת מסירות שיש בה, אני אומר לך דחלס, בארץ, שזה יפה מאוד לשמוע, יפה מאוד לשמוע, ובעצם כאילו, מה לומדים? אתה, דבר ראשון, אתה לומד ליפול, זה ידוע, אני חושב שזה כאילו משהו שאנחנו עוד יודעים. מה הדבר הבא שאתה לומד? כאילו, איך ליפול על הפנים. אוקיי, יפה. ואז ליפול על הגב בגלגול, בסלטה כזאת, תמיד חשוב ליפול על הגב בסלטה. אוקיי. ואז אתה לומד את הדברים הבסיסיים, שזה צ'יין רסלינג, שזה אחד מהדברים שאני הכי אוהב בהפקות, כי אני יכול לשחק צ'יין רסלינג שעוד עם אנשים, אם יש לי כוח לזה. צ'יין רסלינג זה בעצם כאילו הלוק-אפ לתוך הדלוק, לתוך ארם, איך קוראים לזה? בעצם השלב שאנחנו... יותר טוב בלעשות את זה. אז אני אנסה לדמות, זה השלב בעצם שאנחנו רואים בעיקר בשלבים הראשונים של קרב. זאת אומרת, הנעילות, המשחק הצמוד, לבדוק את המים כזה, זה מה שאתה מדבר. כן, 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 כן. אוקיי, יפה, יפה. ובשלושה חודשים,
בנית על עצמך מופסט שמתאים לקרב? איך זה הולך? בשלושה חודשים לא היה לי מופסט. היה לי מהלך אחד, והייתי טוב בצ'יין רסלינג. אז יצא שהקרב הראשון שלי היה קרב שכלל ביתה בביצים וקוסט טו קוסט. וואלה. וכמובן פרומו, כי אני בן אדם שתמיד מהרגע שראיתי הפקות, הדבר הראשון שהתאהבתי בהם, זה היו אנשים כמו CM Punk, רודי פייפר, אג', אנשים שיודעו לדבר עם המיקרופון. זה תמיד משך אותי, אנשים שעמדו שם, והיו הם, היו אמיתיים, והם פשוט עמדו באמצע הזירה, והם דיברו את האמת שלהם, ואנשים אהבו אותם, כי זה האמת שלהם, או אנשים שנו אותם, כי זה האמת שלהם, שזה קצת מצריק בלהסתכל עכשיו על עצמי. תראה, זה, אבל זה באמת נכון, מה שאתה אומר. נגיד, היה לנו בעמוד של הפודקאסט, בפייסבוק, עשינו טור על אג' כשהוא חזר. אני עשיתי טור על אג' כשהוא חזר, וזה באמת כאילו, זה הגיע למקומות... אני הקשבתי לסיפור שלך. תודה. מסכים לגמרי. וזה הגיע למקומות הזויים, כי באמת אנשים אוהבים, אנשים מתחברים לזה. זאת אומרת, זה הפוסט הכי פופולרי שלנו ביפר, זה הגיע לאלפים, כי באמת אנשים אוהבים את אג', וזה בגלל הדברים האלה, וזה מדליק להם איזושהי... זה הרומנטיקה בעצם ברסלינג, אני חושב. מעבר לה... בשנייה שזה מוציא ממך רגש, אתה בתוך זה, ואתה אין לך איך לצאת מזה, באמת, כאילו, זה עסק שכולו מבוסס על רגש, כולו מבוסס על להוציא ממך משהו, ובשנייה שאתה בתוך זה, וזה שאב אותך רק על סמך הרגש שלך, אי אפשר לצאת מזה, אי אפשר. זה, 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 זה התמכרות, זה סם, זה לגרות בטלוויזיה, זה אופרת סבון לגברים, זה ככה קראו לזה פעם אחת לידי, והייתי כזה, מה? אין מצב שזה, ואז הייתי כזה, חשבתי על זה, ואז הייתי כזה, צודק. גם לנשים, גם לנשים, אגב. ואוקיי, ועכשיו נגיד, מהרגע שאתה מתאבק, אתה מסתכל, אתה צופה בהפקות בצורה אחרת, איך אתה רואה עכשיו? אתה עוקב אחרי ארגונים היום? אני עוקב אחרי ארגונים, אני מנסה, בזמן האחרון פחות, בגלל המחלה, זה קצת דיכא אותי מלראות ההפקות, כי כאילו לוקחים ממך משהו שאתה לא יכול בזמן הקרוב להתעסק בו. אבל לפני זה באמת הייתי עוקב אחרי כל ארגון, והיה קרבות שהייתי רוצה לראות, נגיד, לנתח אותם, כמו נגיד World of Sport, שהייתי ממש יושב ומנתח ו... האם היה לי אחיות קטנות אז מסכנות, הייתי מתעלל בהם, הייתי עושה להם סבמישנים על ימין ועל שמאל. אז אם הם היו בבית, הם היו מעדיפים לא להיות בבית. כן. או קרבות, הייתי רואה קרבות בארגונים אינדיס, כמו WXW או ICW, שזה קרבות שבאמת הייתי יושב. וואו. לא רוצה לחשוב על כלום, אני רוצה רק לראות את הקרב הזה, ליהנות מזה. אבל זה באמת היה תלוי בארגון ותלוי במה שאני מנסה להביא. כי אני לא עכשיו אצפה בקרב של, סתם דוגמה, אלוף של IPW, מאט סיידל, אני לא אצפה עכשיו בקרב שלו ויגיד, כאילו במטרה של ללמוד, כי זה לא הסטייל שאני מביא לזירה, כי הוא מדהים עם הדברים שהוא מביא לזירה, זה לא אותם דברים שאני יכול להביא לזירה. כן. אני כל אחד שינסה להביא מה שהוא טוב, ואז בעצם ביחד ניצור את, כמו שאמרתי קודם המשירים, ביחד ניצור את האלבום המושלם. לגמרי, ואגב אני ממליץ בהמשך למה שאתה אמרת, לראות פעם אחת לפחות משהו של האינדיס ביוטיוב לצורך העניין, זה עולם אחר לגמרי, זה כאילו משהו שקשה לתאר. גם World of Sports, אנשים לא רואים את זה, ואני באמת מנסה לתת לזה קצת מודעות. הדבר הזה זה דבר מדהים, לראות קרבות של ג'וני סיין נגד רובי ברוקסייד. יש את זה ביוטיוב, אז אם יש לכם כמה דקות פשוט תראו את זה, זה מדהים. זה כל כך כאילו מקדים את זמנו. נדבוק בהמלצה. ובהמשך לזה אני רוצה לשאול אותך, מה הקרב הראשון שאתה ראית בעצם בלייב? כי לראות רסלינג בלייב זה גם, זה ממש שונה באופן כמעט... 180 מעלות מלראות רסלינג בטלוויזיה או במסך כזה או אחר. אז מה הקרב הראשון שראית לייב, זאת אומרת בארץ או שזה היה בחול? אני אף פעם לא ראיתי קרב בכאילו של דדולי, כאילו לא הייתי במופע. אוקיי, אבל בארץ את זאת אומרת? אז בארץ עשה לי לראות מופעים של IWL, אני זוכר שממש כאילו ישבתי בקהל, הם כאילו המופע הראשון ever שראיתי נראה לי היה IWL 18. וואו. הצטרפתי לאקדמיה והגעתי בתור כזה לעזור כזה. כן. ובאמת יצא לי לראות תהפקות והאנרגיה והקהל ב-IWL זה קהל פשוט מדהים, שבאמת יש להם מעריצים מדהימים, כאילו, ואני זוכר שהיה את הקרב נגיד של ריקסון וטל, ולא הפסיקו במשך כל הקרב לצעוק, צד אחד ריקסון, צד אחד טל, צד אחד ריקסון, וזה היה מדהים, ואני הייתי בתוך זה, באמת חוויה של לראות תהפקות לייב, כאילו, אנשים רואים את זה מהטלוויזיה, ונכנסים עם הרגש, והם בתוך זה, וזה מגניב, אבל אם אתה עם הקהל, וואו, אנשים צריכים לעשות את זה, זה פשוט, זה באמת מדהים. אני יכול להשתמש במילה בוטה? כמובן. אנחנו אקספליסט. זה אורגזמה. זה אורגזמה לכל דבר. אמיתי לגמרי. זה באמת ככה. אתה חווה את זה, וזה לא של 9 שניות וגמרנו, זה דקות. דקות על גבי דקות שלך, וכיף עם אנשים סביבך, ואף אחד לא שם זין, אפשר לצעוק מה שאתם רוצים. זה פשוט הרגשה מדהימה. זה באמת כיף, ואני יכול להחזיר אותך, אתה אמרת על IWL 18, הקו הראשון שאני ראיתי לייב היה ב-IWL 1, שזה היה מופע משותף עם יפה והחנון. בתל אביב, באיזה מקום, והחתימו אותנו לחוזה סודיות, משהו מטורף.
הלכת אחורה, וואו. כן, תשמע, אני... אני נתקלתי בזה לא ממזמן, והייתי כזה, מה? מה הם עושים ביפה והחנון? אני סתם דפדפתי לראות דברים ביוטיוב, ואז אני כזה, מה, יפקות ביפה והחנון? ואכלתי שריטה של החיים. ואני כזה, אני מכיר אותה, מה? אני מכיר את כל מי שפה. מה? איזה דבר מוזר. אני מלווה את הידה בידיון שנים אחורה. אני ושאולי גם היינו הולכים לכל האירועים עוד ברחובות, אני חושב שזה היה במבוזה ברחובות. היינו מהקבועים, היינו שורה ראשונה, ככה, עם הצ'נטים, כמו שאתה מתאר. באמת, הקהל מדהים של ה-IWL. כן, אז זה היה ה-IWL. היית באקדמיה שם, הבנתי עכשיו, ממה שאתה אמרת. הייתי ב-IWL תקופה של שנה וקצת, נראה לי, ואז עברתי ל-IWL לאקדמיה, מסיבות אישיות, ופשוט התחלתי להתאמן שם, וישר קיבלו אותי, החבר'ה שם, הם היו ממש נחמדים אליי, כאילו. מי מיין אותך שם? המאמן הראשי לידור בושרי ואריאל, שהוא העוזר מאמן. ובעיקרון פשוט, אני זוכר שהייתי שם תקופה של 4 חודשים, גם תקופה גם יחסית קצרה, אבל היה לי גם תעיד הקודם, למרות שכשאני הגעתי לאימון, היה לי חשוב להעביר שאני מוכן להתחיל מאפס. אם יש לכם דברים אחרים, אני מוכן להתחיל מאפס. הם היו כזה, לא, אתה לא מתחיל מאפס, הכל טוב. אוקיי. אבל הם התחילו איתי, הם עבדו איתי על דברים ש... על היגיון ועל דברים שאני לא ידעתי באותה תקופה. ואז כשהתחלנו לעבוד על זה, אז היה דיבור על, יש מצב אני אתחיל, אני אעשה דיביוט במופע האקדמיה, אין מצב שאני אעשה דיבור, אין מצב שאני אעשה דיביוט, ובסוף יצא שכן עשיתי דיביוט במופע האקדמיה. עכשיו, בחיים שלי, אני התאבקתי שנה ומשהו עד אז, אף פעם לא הייתי לחוץ לפני קרב, אבל הפעם הפתיע אותי, ההורים שלי הגיעו, ההורים שלי קנו כרטיס והגיעו לשם, סבא וסבתא שלי הגיעו לשם, אבא שלי הגיע לשם, הבאתי איזה 5 חברים, הייתי לחוץ, אבל בקטע של אני לא יכול להסביר כאילו כמה לחץ היה לי, אני רציתי להקים מבפנים, אני אמרתי לעצמי, למה אני עושה את זה לעצמי? אני באמת כאילו, אני הייתי על סף, לא יודע מה עבר עליי. כן. והייתי לחוץ, וגם יש לי דמות שונה לגמרי כאילו של, שממש כוללת ריקודים וכאלה. וואו. כאילו ממש לרקוד עם קלוד נהייתי. ויש לי שיר פופי רצח, ואם אני יוצא עם שיר פופי כזה, ואני לא זורם עם זה, אז זה פשוט ייראה ממש יבש, ועלה לי כל כך הרבה מחשבות בראש, ואז בשנייה ששמעתי את השיר, נשימה. וואו. אתה יוצא לשם, אתה תחשוב שמתנגן שיר שאתה ממש אוהב, אתה רוקד בשיר שאתה ממש אוהב, כאילו כמו שרוקדים במקלחת, אני לא רוקד, זה מסוכן, אבל זה הדבר שמשתמש. אוקיי. רק דמיין שאתה עושה את זה, יש 200 איש סביבך, הם כולם צופים בך, מראים לך, בזמן שאתה רוקד במקלחת. זה מדהים. הרגשה מדהימה. אני זוכר שעד היום אני זוכר את זה בתור הרגשה הכי מדהימה שחוויתי עד עכשיו בהפקות. מכל הקרבות שהיה לי ב-IPW, IWL, IWL, הכניסה הזאת, ההתרגשות שהרגשתי שם, לא יודע, הרור של הקהל, זה היה, והיא העובדה שבאמת אני רואה בן אדם כמו סבתא שלי שהיא אנטי הדבר הזה, והיא כאילו ממש לא מבינה אותי, מריאה לי וזה, ופשוט לראות את אבא שלי שם, שאני לא יוצא לי הרבה לראות את אבא שלי, ושהוא יושב שם, ואת אמא שלי, ואת אחותי הקטנה, ראיתי אותה באיזשהו שלב של הקרב, תוך כדי שאני בתוך של סוג של רסטהולד, אני רואה אותה בוכה, ממש בוכה, וקשה לה, ואני, מה קורה פה? כל כך הרבה רגשות היה לי בקרב הזה, ובאמת, כאילו, אני ממש מודה על ההזדמנות שיצא לי לעשות את ה-IWL דביוט, אני מודה למשפחה שלי ולחברים שלי שהגיעו לתמוך בי באותו רגע, ואני מודה לקהל שם. כאילו, באמת, אין לי הסבר כמה אני, כאילו, התלהבתי באותו רגע, וכמה אני באמת מודה לאנשים שהיו שם והיו חלק מהרגע שלי, כי זה היה באמת רגע גדול ענק בשבילי. מדהים, מדהים. זה התחושה ענקית. אוקיי, אז נגיד יש קרב, נקבע קרב, איך אתה מתכונן? מי מודיע לך, מתי מודיעים לך, אתה בוחר עם מי להתאבק, אתם מבקשים להתאבק, תדבר לי קצת את ה... אף פעם לא יצא לי לבחור קרב, אף פעם לא יצא לי לבקש קרב, אני לא... אני בגישה של דברים שאני לא יכול לשלוט בהם, אני לא אשלוט בהם, כי אם אני אגיע למצב שאני ארצה קרב, נגיד עם יובל גולדשמיט לדוגמה, ואז אני לא אקבל אותו, אז אני אתבאס, אז אני פשוט לא רוצה דברים, ואז כל פעם שאני מקבל משהו, אני פשוט מאושר, אני פשוט כאילו... היי, תודה שאתה סומך עליי, נותן לי את הבמה בזירה שלך, אני מודה לך מאוד, תודה רבה שאתה נותן לי את הבמה, הולך, עושה את הדבר שלי, מנסה לעשות מזה מקסימום, מבטיח הרבה סקנד פוטים, לרוב עושה, וזה. אוקיי, אז אתה יודע מי הפרטנר שלך, ואז איך אתם מתכוננים בעצם? אנחנו נגיד שומעים לפעמים מהארגונים הגדולים, שנגיד הקרב של ג'ריקו ומוקסלי, ממש דיברו עליו, על איך הם תכננו אותו, וכל הספוטים וכל הדברים, אז זה משהו שקורה גם פה, איך אתם בעצם אתם מדברים על הקרב? באמת זה תלוי בארגון, ברמה שלך ובכמה זמן יש לך. נגיד, אני זוכר את הקרב שלי ב-IWL, אני באמת תכננתי אותו עד לדיטלים הקטנים, למרות שהיה לי קרבות ב-IWL, שאני פשוט יצאתי לשם ואמרתי, בוא נעשה משהו. כאילו, זה באמת תלוי בארגון ובאנשים שאתה עובד איתם ובכמה ניסיון יש להם, כי אני נגיד עכשיו, אם אני
עובד עם מישהו שזה עכשיו הקרב הראשון שלו, אני אנסה כמובן להקל עליו, ושאני והוא כאילו יהיה לנו את הקרב רשום מראש, ושנדע. אבל אם זה בן אדם שנמצא בזה שנים, ואין לו זמן עכשיו, וכאילו הוא סומך עליי, אני סומך עליו, אז רוב הסיכום שניצא ונדבר על זה בתוך הזירה פה. אוקיי, מדהים. ומה יותר כיף, לאלתר או לבוא מתוכנן? איך אתה יותר מרגיש, איך אתה יותר נהנה? אם לאלתר, אתה מרגיש כל כך הרבה יותר חי. אני יצא לי רק פעמיים לחוות את זה, אבל זה כל כך... אני לא יכול להסביר את זה. כי בדרך כלל כשאתה רושם קרב, אז אתה, הראש שלך עובד כל הזמן ממהלך אחד למהלך הבא. כן, לגמרי. כשזה מאולתר, הראש שלך לא יודע מה המהלך הבא, אז הוא לא עובד בכלל. אתה פשוט נהנה, אתה פשוט חווה את הרגע, אתה פשוט יוצא לך להסתכל על הקהל יותר, יוצא לך אינטראקציות יותר קבועות, יוצא לך גם הדברים הקטנים, תמיד מדברים על הדברים הקטנים כמו הבעות פנים וזה, זה בא יותר טבעי כשאתה חי את הרגע, כשאין לך את התסריט ברגע. מדהים. כי כשאתה רושם קרב, אתה אף פעם לא רושם בקרב, אני אעשה את הבעת פנים הזאת, אני אעשה את הבעת פנים הזאת. נכון. אתה רושם מהלך לרוב. נכון. ככה זה לפחות עם האנשים שאני יצא לי לעבוד איתם. תשמע, זה ואז... תשובה מדהימה. אין ספק. כן. ו... ואז כשאני מגיע למצב שאני ברגע ואני בסיטואציה ואני מקבל אגרוף, אז אני אעשה... למרות שיש כאלו שמעיפים לך באמת אגרוף, אז... באמת? יצא לי לקבל אגרוף 2-3. הם... גם נפלה לי פעם אחת שן מדידית. אוי ואבוי, ומתנצדים אחר כך? כאילו, איך זה... תלוי בבן אדם, תלוי בבן אדם, אני לא אשפוט בן אדם. זה לא אמור לקרות. אם הוא לא מתנצל, אני לא אשפוט אותו, אני גם לא יהיה אחד שיבוא אליו אחרי זה ויגיד, תראה, נפלה לי חתיכה. לא, אני לא יהיה כזה. עשינו, אתה הגנת עליי, אני הגנתי עליך, תודה לאל, שנינו חיים. אחרי הדבר הזה שעשינו, זהו, תודה רבה. אני חייב לשאול, באירועים כאלה יש בעצם, לא יודע, מישהו רפואי שנמצא באזור, מישהו ממד"א? משהו מדהים שאני... ב-IW אני יודע שתמיד היה מישהו שהיה מיומן בעזרה הראשונה, ויש שם מאמנים ומדריכים, אז הם תמיד מיומנים כאילו. ב-IPWA היה מד"א, שזה כאילו, זה נשמע בסיסי, אבל באותה תקופה שאני שמעתי על זה, זה היה כזה, וואו, זה באמת כאילו לוקחים את ה... עוד צד אחד, שזה באמת הדים אותי, זה היה ממש חמוד, וגם לא רוצה להתרבב, אבל באמת קיבלתי תשלום ב-IPWA, וזה היה כאילו באמת, הרגשתי כאילו מכבדים אותי כאומן. שמע, זה משהו שהוא באמת יפה, כי אם יש משהו שיאמר לזכותם בעצם של כל מי שהרים את זה בארץ בכלל, זה מדהים, כן? אני לא רוצה לעשות איפה ואיפה, אני חושב ש... אני מודה לכל שלושת הארגונים. בדיוק, אני חושב שכולם מדהימים וכל הכבוד לכולם. אבל כאילו תמיד הרגיש שגרי רויף כחלוץ, הוא בעצם גם ידע תמיד לקחת את הצד קדימה. תמיד ידע לשים סטנדרט אחד למעלה. וזה גם מובא בעוד כמה מובנים, אנחנו נדבר על זה כמובן על עוד מעט, שנדבר על ההפקות בסינימה. מופע נהדר. מופע באמת נהדר. ואני רוצה לשאול אותך עוד משהו קצת על הפן הזירתי יותר של שלך כדמות. איך אתה בוחר את הפינישר? הפינישר שלך זה second thoughts. עכשיו, אני לא רוצה לתאר אותו, כי אני רוצה שאתה תתאר אותו עם הרומנטיקה של אדם שחשב עליו, אז אני אתן לך. אוקיי, אז המהלך הזה הולך ממש אחורה לימי הטרמפולינות, שאני ומתאבק בשם אוסקר, שהוא גם מתאבק ב-IPWA וגם מתאבק ב-AW לשעבר, היינו מתאבקים ביחד, ותמיד הייתי עושה לו את זה בטרמפולינה, לא, אני לא מעודד אנשים להתאבק בטרמפולינה, אבל אני יודע שמלא אנשים עושים את זה, אז אני לא הולך להיות הבן אדם לעצור אתכם. אוקיי. אבל באמת זה הולך לתקופה הזאת אחורה, ואני זוכר שאני רציתי לעשות את זה ב-AW, הארגון הראשון שהתאבקתי בו, ואמרו לי לא, כי אתה קטן מדי, ואני מבין את זה, ואז התחלתי, באמת נתן לי מוטיבציה נטו בשביל המהלך, התחלתי ללכת להתאמן לחדר כושר. לא, שום מוטיבציה אחרת. אם לא אומרים לי, אתה קטן מדי בשביל המהלך הזה, רוב הסיכום שלא הייתי מתאמן עכשיו בחדר כושר. בשנייה שאמרו לי, לא, אתה קטן מדי, נכנסתי למות של כן, אני קטן מדי, סבבה, חכה. וואו. זה היה חכה מאוד ארוך. תשמע, זה יפה. ואז... זה אחלה מוטיבציה. כן. ואז אני זוכר ש-IWL כבר עשיתי דיביוט, כבר עשיתי הכל, ובאמת לקראת האימונים האחרונים שהיה לנו במבוזה עם הזירה וזה, אני זוכר שאני באמת ניגשתי למאמן, ואני שאלתי אותו, באמת, תגיד, אפשר לעשות את המהלך הזה? ואז הוא אמר, כן, למה לא? ואז הייתי כזה, מה? אני ציפיתי ליותר ריב, אני ציפיתי לשיחה, אני ציפיתי לשכנע אותך. הגעתי עם כל כך הרבה טענות למה אני יכול לעשות את זה, והוא פשוט אמר כן. הייתי מבואס, הייתי מבואס שהוא אמר כן. גדול. ואז באותו אמון עשיתי את זה, ואז היה לנו סוג של קרב מאולתר כזה, של פייסים עלילים, ואני זוכר שבקרב המאולתר, פעם ראשונה שעשיתי את המהלך הזה, וכל האלו חבר'ה שהיו שם, באמת יש לי סרטון של זה, הגיבו לזה. בכזאת צורה מגניבה, ואנשים ניגשו אליי ואמרו, אחי, זה צריך להיות הפינישר שלך, אחי, זה צריך להיות הפינישר שלך. לפני זה הפינישר שלי היה דסטינו, או קרדיף ברידג' שאני קראתי לזה, זה בעצם Last Chancery, ודסטינו זה דסטינו, מה שנייטו משתמש בניו ג'פן. אוקיי. ואז כשהתחלתי להשתמש בסקנד פוט, אני גיליתי שכאילו, יש דרכים מאוד מגניבות ומהירות שאפשר להיכנס לזה, ופשוט אמרתי, כאילו, המהלך הזה שהלך לימי הטרמפולינה, שהייתי עושה אותו בדרך אחת פשוטה, ותמיד אוסקר היה מסביר לי שלא ככה עושים את זה. עכשיו, הגעתי למצב שאני עושה את זה באמת, כאילו,
מול אנשים, מול קהל, ובשנייה הראשונה שעשיתי את זה ב-IPW, קיבלתי על זה תגובה מטורפת. ומאז אמרתי כאילו, אוקיי, אני אזרים עם זה. עכשיו, הרעיון של המהלך זה בעצם המצב של הסיסטר אביגייל, ואז אני אוהב איך שאנשים, מישהו הסביר לי את הרעיון שלי, מישהו הסביר לי, ואז אמרתי לו, צודק, זה היה הרעיון שלי. ככה אני חשבתי על זה. אוקיי. למרות שהשם עלה לי באמצע הלילה יום אחד. אבל בעצם הרעיון שהוא הציע לי, שככה אני חשבתי על זה, שזה נשמע הזוי, אבל הוא המציא שאני חשבתי ככה על זה, אז אני זורם איתו. אם מישהו הבין מה אמרתי, זה מגניב, אם הוא לא הבין, אני לא דרך אחרת להסביר את זה. הם יעשו חזר אחורה וינסו לו קצת להקשיב שוב. הם יישבו על ריפיט על חלק הזה. אז זה בעצם להניח את הבן אדם על מצב של סיסטר אביגל, ואז יש לי מחשבה שנייה, ואז אני הופך את זה לדידי. ככה מישהו הסביר לי את זה, והייתי כזה, צודק, על זה חשבתי בדיוק עם השם. עכשיו זה ברור יותר, אבל יפה. מגניב, תשמע, זה באמת מהלך מגניב. לפני זה לא היה לזה משמעות, לפני שהוא הסביר לי. כן, לא, ברור. ורגע, אז על מי עשית אותו פעם ראשונה בזירה מול קהל? מי הקורבן? הראשון... גרי במופע של AWO, רבי סוויסה. כן, ויש את ההיילייט של הדבר הזה ביוטיוב, אני אגב צפיתי כמובן כהכנה, וזה באמת... יש לזה היילייט? כן, כן, יש... הכינו לזה היילייט? מישהו הכין, איזה ירין אחד הכין לזה היילייט. אני מכיר. וזה באמת היה, אני חושב שרוב הקרב היה שם, זאת אומרת, אז ממליץ לכם לראות. איך היה לעבוד עם גרי? זה באמת מעניין. הוא זוכר שהסברתי לך על איך מתאפקים עובדים, הוא עובד מאולתר, שזה היה כיף רצח לעבוד איתו. הייתי לחוץ רצח, כי זה הפעם הראשונה ever שעבדתי כאילו מאולתר. אני מרגיש שאני חושף פה את כל הביזנס, אני שם לך את כל הביזנס על... תשמע, הכל חשוף כבר. לא, אנשים יתקשרו אלי כועסים אחר כך, והם יהיו כזה... אם תרצה, אני מחק את זה. אל תדאג, כל בסדר. לא, אני אמיתי, אני אמיתי, אני... אז לעבוד איתו מאולתר, באמת הייתי לחוץ רצח, היה לי כל כך הרבה מהלכים שאני רוצה לעשות, ואז אתה מגיע לרגע ואתה כזה, יש לי מהלכים? לא, אין לי מהלכים, יש לי רק סקנד פוט. אני עושה רק סקנד פוט. נעשיתי איזה פעמיים בקרב הזה סקנד פוט, והיה כיף רצח, והאווירה והקהל, ואין תחליף לקהל בעסק הזה, אין תחליף להרגשה שאתם נותנים, כי הם עוקפים אותך, זה פשוט אנרגיה שעוקפת אותך, ואיזה אנשים מסביב צועקים עליך. עם כמה שסינים עשיתי, היה חוויה שונה, שזה באמת היה קהל מצד אחד, שזה משהו שבחיים לא חוויתי. כן, זה מאוד מוזר. האנרגיה באותו מופע שאנחנו מדברים עליו, הייתה פשוט וקום עליך, ואתה שומע אנשים, ואתה שומע תגובות מכל מיני צדדים, אני לא יודע להסביר את זה. זה פשוט, כמו שאתה יושב בקולנוע ורואה סרט 4D, כן. שבא לך מכל הדברים, ואתה מרגיש את זה, ככה אני הרגשתי באותו רגע. וואו. ואני באמת יכלתי ליהנות מזה. וזה, תשמע, נראה גם שנהנית בקרב. זה רואים את זה, אין מה לעשות, ומצחיק שאתה אומר על הקהל, דווקא בימים האלו שאנחנו מקליטים, אתה יודע, בימי הקורונה, שאין קהל בשום מקום. אני מקווה שלא נאבד קהל עם הקורונה. החלמה מהירה לכולם. באמת החלמה מהירה לכולם, ותשמרו על עצמכם. אוקיי, יפה. ומה הקרב הכי טוב שלך לדעתך, במה שכבר הספקת להילחם, לצעוד בזירה? היה לי קרב 4 דקות ב-AWO, כשגרי היה בקהל עם מישהו בשם בן ברל, ולדעתי, בגלל שהבן אדם כאילו, יצא לנו לכתוב את הקרב, זה היה קרב סופר קצר, זה באמת היה כאילו הרגשה של גולדברג נגד ברוק, זה היה אינטנס, זה היה קצר. לצערי, בגלל התאורה באותו יום, אין לי וידאו של זה, אוי. אבל לפחות אני אשאר עם כמה כיף שזה היה לי באותו רגע, ובאמת אני זוכר שכאילו, הוא הרים רגל מקוסט טו קוסט, ודברים כאלה, לא הרים רגל אני שהוא הרים כתף, אני קפצתי, הוא הרים את הרגל תוך כדי שאני באוויר, ואז פשוט הסתובבתי סיבוב כזה, ועשיתי סלינג שוט ספלאש, שגם לזה הוא הרים רגל, ואז באמת עשיתי עוד סיבובים, אני זוכר שעשיתי, אז הסתובבתי מלא, אני זוכר שקיבלתי סחרחורת. וואי וואי. היה מלא סיבובים, היה מלא סיבובים. היה המון סיבובים כנראה. זה היה לי כיף. תשמע, לפחות יש לך את הזיכרון, חבל באמת שאין איזה סרטון, אבל... יש סרטון, אבל זה בחושך, אני לא יכול, אני הייתי בקרב, אני לא יכול לומר לך מה אני רואה בסרטון. הבנתי. אוקיי, ובוא נמשיך שנייה על הקו של IPWA, אנחנו שוב נדבר על האירוע האחרון, שאני זכיתי להיות שם כמסקר לצורך העניין, לא באמת מסקר, אבל יותר בא לרעיין ולהעביר את החוויה לכל אלה שלא היו. שמע, חתיכת אירוע זה היה. היה שם את סמי גברה, דרבי אלן, בילי גן, מצי דל, מולי פרטון, שהיה ממש כיף לדבר איתה. גם לך, אני זוכר, כשדיברנו על זה. ספר לזה, כן. כן. אז גם איתך דיברתי שם, באותו יום, זו הייתה הפגישה הראשונה שלנו בעצם. וכמובן כל הקרבות של החבר'ה הישראלים שהמצוינים, אם זה שי מנחם, גרי, בולדר, קרביס. יצא לי לראות את הקרב פתיחה כמה פעמים מאז המופע, וגם את הקרב טאג.
וכל פעם שאני רואה את הקרב טאג הוא מצחיק אותי כל פעם מחדש. כן. וכל פעם שאני רואה את הקרב פתיחה אני כל פעם שם לב לדברים קטנים שלא שמתי לב בהתחלה, ובאמת כאילו אם אצל לכם לתמוך בקהל ישראלי ולראות, פשוט תראו את הקרב הזה, את הקרב פתיחה, שם כל כך הרבה ניואנסים קטנים, כל כך הרבה דברים קטנים, שכל אחד בסוף הערב, באמת כל אחד מהחמש חבר'ה שהיו בזירה יצאו כוכבים, באמת כאילו מבחינתי. תשמע, דבר ראשון, כן, אני רוצה לחזק את האמירה שלה לתמוך ברסלינג ישראל. דבר ראשון, בגלל זה אנחנו פה. זאת אומרת, אם אנחנו כבר מסקרים רסלינג ואנחנו נמצאים בישראל, לא לסקר רסלינג ישראלי, לדעתי, זה יהיה קצת צבוע. כי מדובר במוצר שלנו, במוצר כחול לבן, שהוא שווה את הכסף של כל מי שמאזין לזה, ואף פעם לא שילם כסף, או הלך לראות. אז דבר חשוב. אתם אוהבים שוקולד השחר? זה ישראלי. אתם אוהבים IWL? זה ישראלי. לגמרי. IPWA ו-AW וכל החברים. AW. AW, מצטער. אמן ש-AW היו ישראלים, אחי, הייתי מקבל חוסר יותר מהר. אני אגיד לך, זה קשה, כל האותיות הם על אותו אזור, פחות או יותר. כן, אני לא מאשים אותך, אני לא, רק הרגשתי את הצורך לתקן. זה היה דחף פנימי כזה. אוקיי, בקרב, באירוע הזה לא היה לך קרב, אתה תקפת את גל ברקאי. אנשים קוראים לזה תקיפה, וזה באמת ממש מוזר לי, כאילו, תקיפה זה מעשה של בן אדם רע, ואני יכול להסביר את האקשן שלי. אולי אני נראה רע, לא תקשיב, אני באמת, אנשים לא הבינו את הג'סטיס שעשיתי פה. אוקיי. אני קורא לעצמי, הבן אדם שלא משקר, הבן אדם הכי כנה בהפקות בכללי, בעולם היום, כאילו, באנגלית אני קורא לזה The Last and the Most Honest Man in Professional Wrestling Today. וואלה, אוקיי. אני עומד מאחורי זה. אני עומד מאחורי זה. אני הבטחתי לפני המופע, וזה באמת הבטחה שלי, שאני אעשה second thought לגל ברקאי. אני הבטחתי. עכשיו, אנשים מציירים את זה כמשהו רע, שאני תקפתי אותה, ואני יודע שתקיפה זה לא משהו מורלי, אני יודע שזה לא משהו ספורטיבי, ואני באמת מודה שפה טעיתי, אבל עכשיו תנסו שנייה להיכנס לסיטואציה שלי. אני הבטחתי לכמות מסוימת של קהל, שאני אעשה second thought לגל. Okay. אם אני הולך מאותו ערב, שאין לי קרב, שהקרב שלי בוטל, ואני לא עושה את מה שהבטחתי, אני שקרן, נכון? נכון. אם אני שקרן, אז יש לי את המצפון הזה שמחיב לי בבטן, באמת, זה משהו שלא משחרר אותי, כי אני יודע שאני החזפתי אנשים, אני יודע שאני שיקרתי לאנשים, אני יודע שהבטחתי משהו, והגוף שלי שבאותו יום בגד בי, או לא יודע מה קרה באותו יום שאני באמת לא יכולתי להופיע, אני הבטחתי ואני לא קיימתי, ואז יש לי תחושה רעה כזאת עם עצמי, ואנשים מציירים את זה בתור, הוא תקף אותו, או, איזה בן אדם רע, או, הוא נורא, למה הוא עשה את זה, מעשה נורא. זה לא, אני הבטחתי משהו, ותחשבו שאתם בסיטואציה שלי שאתם הבטחתם משהו, ואז יוצא בסוף היום, ואני לא קיימתי את זה, ומה אז אנשים יגידו? הוא שקרן, הוא הבטיח והוא לא קיים. אני גם כשהייתי חולה, וגם כשהבטחתי, וגם כשאני לא אכלתי לעשות את זה, עדיין הלכתי, ועשיתי את מה שהבטחתי שאני אעשה. אז תציירו את זה בתור הבן אדם הרע, אבל לדעתי הוא הבן אדם רע שהוא לא הסכים להילחם איתי. הוא כבר הגיב אגב לכל הסגה? לא, הוא שומר שתיקה, זה משהו, הוא פתח ארגון משלו, שבאום לזה שומרים שתיקה ולא מדברים על ההפקות בארץ. הבנתי. הוא חסום בפייסבוק הבחור, אני לא מדבר איתו. חסום, אין בעיה. ואגב, אהבתי את באמת את הסושיאל מדיה רו, שהיה כזה בין שניכם, זה יפה שעושים את זה בעצם פה. ואני רוצה שתספר לי קצת סיפורים מלחלוק בקסטייג' עם סמי גברה, דרבי אלן, בילי גן, מצי דל, מודי פרטון. תשמע, מדובר כאילו בחבורה של כוכבים מכל העולם. אני הולך לבאס עכשיו כל כך הרבה אנשים, go for it. אוקיי, בגלל המצב הרפואי שהיה לי באותו יום, אני הרגשתי כל כך חרה כל היום, שאני באמת לא היה לי את הכוח לקום וללכת ולדבר ולעשות סיבובים. באמת כמו שאמרתי לך, אני דיברתי רק עם מולי, ודיברתי איתה על חבר'ה מ-ICW, ודיברתי כאילו על איך הם מתנהלים, כי מולי פשוט ישבה לידי באותו רגע, ואז יצא לי לדבר איתה ועם גיא גלאס. באמת לא יצא לי לקום ולדבר עם אנשים ולהציג את עצמי, שזה משהו שאני מצטער על זה בדיעבד, אבל אני לא אשקר לך ויגיד, היה לי כיף לחלוק איתם, כי לא יצא לי לחלוק איתם. אני הייתי איתם באותו לוקרום, אבל הבטן שלי בגדה בי כל כך שאני לא יכולתי לקום לדבר איתם. זה סיטואציה לא נעימה. שמעת משהו מחבר'ה שכן יצא להם? כאילו, איך היה באותו יום? אני שמעתי שיובל מאוד נהנה לעבוד עם סמי. היה להם קו מצוין, אגב. אני שמעתי שרבי סוויסה מאוד נהנה לעבוד עם דרבי, ואני שמעתי שכולם נהנו, אז אם בסופו של יום כולם נהנו, ואני הבטחתי משהו וקיימתי, אז אני קיבלתי את ה-V שלי בסופו של יום. תראה, אין הרגשה כמו להבטיח ולקיים, אין דבר כזה בעולם. וכמו כל הפוליטיקאים בעצם בארץ, מה? מה? תשמע, אני זוכר שבקו הראשון של החמישה החבר'ה, מצי דל, למי שלא מאזין לנו ולא יודע אם זה מצי דל, מדובר באבן בון, שהיה ב-WWE, היום הוא מצי דל, הוא מסתובב בעיקר באינדיז, אלוף ה-IPWA, אז הוא פשוט יצא מהבקסטייג' לראות את הקרב, לצפות בקרב.
שזה היה יפה לראות. אתה חושב שהופעתם שונה, כל מי שהופיע ועלה לזירה באותו ערב, בהתאם למצב, בהתאם למי שנמצא בבקסטייג' ואולי רואה, אולי שומע? אני מקווה שכולם היו ככה. אני יודע שאם אני הייתי באותה סיטואציה, שאני הייתי אמור להיות באותה סיטואציה, אני הייתי עושה הכל, והייתי כאילו אפילו לוקח את ה-high-risks, והייתי הולך כאילו על ה... פשוט מנסה לעשות הכל כדי שאי, תשימו לב, אני כאן, תסתכלו, אתם יש לכם שם בעסק. יש פה עוד מישהו שרוצה לעשות שם בעסק, אז תסתכלו עליי, כאילו, בגישה כזאת. אני יודע, נגיד, יצא לי לדבר עם גל לפני שרבנו, ואני יודע שזה הגישה שהוא יצא לשם באותו ערב, הוא רוצה להרשים את החבר'ה שהיו שם. ואני חושב שבאותה גישה שהוא רוצה להרשים את החבר'ה שהיו שם, אני יודע, ככה זה הגישה שלי אישית תמיד, כשאני יוצא, אני רוצה להרשים לא רק את החבר'ה שנמצאים מאחורי הקלעים, אלא גם את הקהל, כאילו, שהם יגידו, וואו, החוויה הזאת הייתה טובה, אני רוצה לבוא לפה עוד פעם, או יגידו, החוויה הזאת הייתה טובה, אני רוצה להזמין עוד מישהו שהוא גם נראה לי ייהנה מזה. כאילו, כדי שהם יספרו לבן אדם הבא, והוא יספר לבן אדם הבא, והוא יספר לבן אדם הזה, ואז באמת נבנה פה סצנה. כי אנשים מנסים לבנות פה סצנה, וכל הכבוד לקהל שמגיע, יש קהל שאני באמת רואה אותו פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, ותמיד כיף לראות אותם. כן, לגמרי. יש חבר'ה קפואים. מנסים לבנות פה סצנה, אז תבואו. לגמרי, תבואו, ובאמת שפכו כסף בארגזים לדעתי על האירוע הזה, אני לא יודע את המספרים, אין לי מושג. אני גם לא יודע את המספרים. גם גרי לא בן אדם שידבר. וגם לא שווה לחלוק איתי את המספרים. כן. כי אני אחר כך מגיע ליאללה מכות ומספר להם את כל המספרים. אז טוב מאוד שלא חלקו איתי. תשמע. אני אטום הולנד של עולם ההפקות. אהבתי את הרפרנס, יפה. אנחנו בכלל אוהבים פה רפרנסים למרוול, אז אתה מצטרף מצוין. פליים און. יפה. עכשיו, תראה, זה באמת היה אירוע מצוין, ו... ואתה יודע מה התכנונים לאירוע הבא? יש לך מושג מה קורה? איפה אתה מופיע פעם הבאה? אני יודע שהיה תכנון למופע בארצות הברית, לא דיברו איתי על זה כלום, כי אני בכל זאת סוג של כרגע off the business, עד שאני עושה ניתוח בשרפת. אז עד אז אני כזה לא כל כך מתעסק בעסק, אז לא דיברו איתי על מופע, אבל כרגע יש קורונה, אז קצת קשה לתכנן מופע הבא. כרגע קשה מאוד לתכנן הכל, כן, אין ספק. יש sold out crowd, וכרגע עם הקורונה יש sold in crowd, שזה הפך מ-out, אז אין כאן. זה דיכאון באמת. מזל לפחות. אני לא מצליח לראות ההפקות בלי קהל, זה כזה מוזר, זה כזה הזוי, זה מרגיש לי כאילו, אני זוכר שאני הופעתי מול קהל של 2, ולומר שאני הופעתי מול קהל של 2, ואנשים כמו ברוק לסנר הופיעו מול קהל של 0, זה פשוט הזוי, כי הוא מקבל כל כך הרבה יותר כסף ממני. זה באמת הזוי, וזה באמת מנותק, ואנחנו כל הזמן מדברים על זה בפודקאסט, על שאולי, שלא נמצא כאן עכשיו, הוא מטורף על הקהל, הוא רואה ההפקות בשביל הקהל, לא רק WWE, גם AEW, בעיקר AEW אפילו. ובלי נורא קשה. כן, אוהבים את הקלוזאפים על הקהל שם. כן, תשמע, הקהל שם מדהים. הקהל שם הוא כמו הקהל של IWA, רק בענק. וזה פשוט המון. חלש בה. כאילו, חבל, זה באמת קשה. אבל אנחנו באנו להרים, אנחנו באנו לעשות אסקייפיזם, אז אנחנו נמשיך באסקייפיזם. בהמשך לניסיון, אתה יודע, to branch out, אני יודע שעכשיו אתה בפציעה, אבל בכלל. בתחקיר שעשיתי, אתה יודע, לקראת הגעתך, לאולפן שלך בבית, כי יש קורונה, ראיתי שיש לך פוסט ליד שלט של בית ספר להיאבקות בחול, שאחראי עליו וולטר, שאולוף ה-NXT UK. WXW, וואו. מה, אתה רוצה לספר שנייה מה קורה שם? אני יכול לספר על התקופה הנהדרת שלי שם. באמת, הייתי שם חודש, אני חזכתי כסף מראש, ואמרתי לעצמי, אני טס בתקופה הזאת, הכל מהכסף שלי, לא מבקש מהורים, כי אני בן אדם טוב, תאהבו אותי. רגע, איפה זה? איפה זה? איפה זה בעולם? זה ב... וואי, אני לא זוכר איזה עיר בגרמניה, זה ליד דיזלדורף. זה בגרמניה, זה... וואי, אני לא זוכר את השם של העיר, אני מביך את עצמי עכשיו. אבל זה בעיר בגרמניה. אני לא זוכר את השם, באמת שאני לא זוכר את השם. ויש שם הערה קטנה כזאת, באמת כאילו קרמיאל גרמנית, לגמרי. יש גם שם פסטיבל מחול כל שנה? יש פסטיבל בירה אם אתה נוסע לאנשהו. אבל זה בכל גרמניה, אני מניח. נסיעה של 6 שעות, אבל בסדר. אוקיי. אז אני זוכר שהגעתי שם, הייתי שם תקופה של חודש, הגעתי לאימון כל יום, יש שם כאילו זה מחולק לשלושה קלאסים, יש כאילו מתחילים, בין לבין ומתקדמים. אני הגעתי, עשיתי סוג של כזה, בדקו אותי באימון מתחילים, הייתי בסוף, התאמנתי בכל השלושות, שלושה קבוצות, כאילו גם המתחילים, גם האמצע, גם המתקדמים. יצא לי להתאמן בכל השלושה, יצא לי לעשות אימונים שהמאמנים שאמרו, לא יצא לי לפגוש את וולטר, אם זאת השאלה שאתה חיוונת, אף פעם לא יצא לי לפגוש את וולטר. לא, אני הנחתי שלא, כי הוא עובד עכשיו כמובן ב-UK, אז... אבל יצא לי להכיר את אלכסנדר ג'יימס. שיש לי שעדה אותה, בן אדם הזה הוא קריזמטי בקטע מפחיד, הוא אחד מה... יש לו פשוט מוח לעסק הזה שאני, אני באמת, היה לי כיף להקשיב לו, כאילו שיעורים איתו לא היו פיזיים כמו שהם היו להקשיב באמת לבן אדם, והוא אמר, אני אוהב לדבר, וכל פעם שאתה מקשיב לו, אתה אומר, פאק, הבן אדם גאון, כאילו, קוראים לו אלכסנדר ג'יימס,
ואם יצא לכם לראות קרבות שלו ב-WXW, באמת תנו לו צ'אנס. יש מוח מדהים, וכאילו יש לו פסיכולוגיה מטורפת לעסק הזה. הוא חלק מהמאמנים שם? מה התפקיד שלו? הוא חלק מהמאמנים שם, כן. אני בשוק שהוא לא המאמן הראשי. באמת, הוא בקטע אחר. אני לא יודע מי המאמן הראשי הזה, יש להם החליפו פשוט מאמן ראשי, אני לא יודע מי המאמן עכשיו. כשאני כבר קשיר וזה, אולי אני אטוס עוד פעם לגרמניה, אני אבדוק את המקום הזה עוד פעם. כי באמת אני ממליץ לכל מי שרוצה להתחיל קריירה, זה אחלה של מקום, כאילו, אני יודע שהתוכנית שלי, כאילו, בשנייה שאני מסיים צבא וזה, פשוט ללכת לשם, להתחיל קריירה משם, כאילו, למצוא שם עבודה או משהו וזהו, כאילו. וואה. זה המקום. ובאמת, כאילו, מה, עובדים שם מההתחלה עד הסוף, כמה, בחודש, אתה מצליח לעבור, כל יום עובדים איתך. עכשיו, אוקיי, אני פעם אחת פספסתי איזה שבוע של אימונים, וזה הדבר הכי גרוע, אני אסביר לך למה. אז היה אמור להיות להם מופע, ואחד מהחבר'ה שם דיבר איתי על להופיע במופע, אפילו לעשות אפילו פרומו לפני. וואו. שאני מת על מיקרופונים. כי באימון כל הזמן הייתי, תוך כדי שהייתי עושה מהלכים, הייתי כל הזמן מדבר, והייתי מעצבן אותם, ומאמן, ועוד מישהו שהגיע לשם סתם כוכבים של WXW, שיצא להם להתאמן כאילו איתנו, באמת אמרו, כאילו, תן לו לדבר, תן לו מיקרופון, תן לבחור הזה. שזה החמיא לי מאוד, הם אמרו, כאילו, אתה סופר מעצבן, תמשיך. כל הזמן הייתי כזה, אני זוכר שהיה לי אימון עם אוסקר, אוסקר כאילו מתאבק ישראלי שגם הגיע לגרמניה, ועצרנו לעבוד ביחד, ואני כל הזמן ירדתי על זה שהוא נראה כמו ילד קטן, ואמרתי כזה, מי נתן לילד הזה לעלות לבמה, ואפשר לקרוא להבטחה, מישהו צריך להוציא אותו, ואמרתי גם לטקטינג פרטנר שלו, זה לא היום הבא את הילד לעבודה, באמת, ניסיתי לעצבן כמה שיותר את זה, ופשוט קיבלתי על זה כאילו מלא מחמאות וזה, והייתי צריך להופיע, ומה שקרה באותו יום זה שהמאמן שם מתקשר אליי, שואל אותי אם אני מוכן להופיע, ואז מה שקרה יומיים או שלוש לפני, שאני חטפתי צינון מטורף, כאילו לא היה לי קול, לא יכלתי לזוז, הייתי חלש, הייתי לבן, הייתי חיוור, ואני הקטתי כל הזמן. מה אתה אומר? קיצר, היה לי שלושה ימים נוראים, ואז הוא מתקשר ושואל אותי אם אני, כאילו, מתי אני מגיע וזה, ואז היה לי את הקול אחרי כזה, אני כמה דקות מגיע. ואז הוא היה כזה, אתה בסדר? ואז אני כזה, כן, ברור, אני בסדר. ואז הוא כזה, אתה לא בסדר. אתה לא נשמע בסדר. ובסוף יצא שלא הופעתי, ועם הקול הזה גם בטח שאני לא עשיתי פרומו. למרות שלדעתי הייתי מקבל היט מטורף על הקול הזה. יכול להיות, אבל הייתי צריך אחרי זה לדבוק בו, לעד. זה הופך להיות חלק מהדמות. לעד. כן. אז טוב שלא עשיתי את זה, אתה יודע מה, מה שאתה אומר, טוב שלא עשיתי את זה. אוקיי. קיצר, ואז הייתי, ממש התבאסתי על עצמי, כי כאילו עד שהשגתי לעצמי הזדמנות להופיע במופע אקדמיה בגרמניה, בסוף יוצא שאני לא מופיע, ואז זה המשיך איזה 4 ימים, ואז היה יצא שהייתי איזה שבוע, 8 ימים כזה חולה, ואז חזרתי להתאמן, ואז ביומיים 3 האחרונים קראתי את המיניסקוס בברך, וחזרתי הביתה שמח. מה אתה אומר? וואו. בצליה, אבל שמח. אבל התקופה, באמת, התקופה שם הייתה מדהימה. לא הם קראו לי את המיניסקוס. כאילו, אם מישהו מקשיב לזה ואומר, לא, אני לא טס לשם, הוא קרא את המיניסקוס, לא הם קראו לי את המיניסקוס. זה היה... עכשיו, באמת, יש המון בתי ספר של המון חבר'ה. יש את הבית ספר של זנטילו מראלה, יש את הבית ספר של טיילר בריז ושון ספירס, יש את הבית ספר... יש מלא בתי ספר בכל העולם, של בוקר טי ו... אבל זה בית ספר מדהים, הבית ספר באירופה, בית ספר שמביא לי גם דירה. אני גרתי שם בדירה של הבית ספר, כאילו, זה ברמה כזאת. אוקיי. ודירה, באמת, הפרש בין חודש אימונים לחודש עם דירה הוא 100 יורו. 100 יורו לחודש דירה, אין שום מלון שתמצא במחיר הזה, באמת, כאילו. מדהים. לחודש שלם. וגם... כן, לחודש שלם דירה עלה לי 100 יורו. וואו. שלהם. אני גרתי שם עם חבר'ה של המקום, וגם הדירה זה חוויה בפני עצמה, כי אתה גר עם מתאפקים. אתה גר, יצא לי להכיר מתאבקת בשם הולידד, שהיא הטקטים פרטנר של פאן דה רוזה, אם אתה מכיר. האמת שלא. אז תן איזה צ'אנס, היא אחלה של כאילו באמת מתאבקת, ויש לה ממש מלא עוקבים, ויצא לי גם את פיי ג'קסון, שהיא מתאבקת שעושה בעיקר קרבות עם ג'וי ריין. באמת יצא לי להכיר שם כמה חבר'ה, וכמה חבר'ה מ-CZW, ויצא לי להכיר שם באמת חבר'ה, אתה יושב איתם בלוקרום, ואתה מראה להם קרבות, הם מראים לך קרבות. יש שם חבר'ה שנמצאים בעסק 15 שנה, 10 שנה, יש כאלו שנמצאים בעסק שנתיים, ויוצא לך באמת, יצא לי להכיר מישהו שהגיע לגרמניה רק בשביל לקחת את הבמפ הראשון שלו ולראות אם הוא באמת מוכן לעסק הזה, ואז הוא חזר למדינה שלנו שזה פינלנד, ושם הוא כאילו המשיך להתאמן. יאו, יפה מאוד. הוא רק כאילו באמת, אתה פוגש הכל, כאילו יצא לי לחוות במפ ראשון של בן אדם, והוא היה מדהים לדעתי, בתור במפ ראשון, אחד הבמפים הראשונים הכי טובים שראיתי. וואו. אתה פשוט מכיר שם אנשים, והעובדה שאתה מכיר אנשים, והעובדה שאתה פוגש אנשים, נוצר לך עוד קשרים בעסק. הדבר הכי חשוב שהכרתי שם, היה שם 3 חבר'ה מיוון, שאני התחברתי אליהם כאילו בקטע מפחיד, כאילו אנחנו מדברים כל יום, על דברים כבר כאילו סכנשים של החיים. וואו. ובאמת הם נהיו אחים שלי כאילו בקטע אחר, של לא הייתי מדמיין, ויצא לי כל הזמן נהיה שיחות עם חבר'ה שלהם ביוון, ויש לי קשר, והייתי אמור לנסוע ליוון לפני שנהייתי חולה. תשמע, יוון זה גם נוח, כי זה קרוב כמו אילת בטיים. כן, זהו, אני יכול להזמין אותם לביקור, הם יכולים להזמין אותי לביקור, הם אמרו לי, כאילו, אני בא לפה, אנחנו מטיילים, ואז אנחנו חוזרים ביחד לכאן, לישראל, והם יטיילו. לגמרי. אם הייתי יכול להשיג להם בוקינג גם בארץ, הייתי מביא להם.
באמת, הם מתאפקים מדהימים, כאילו, לדעתי, קוראים להם התאומים, אבל זה ביוונית, אז אני לא יודע איך אומרים את זה. משהו עם רוס בסוף, כנראה. רוב הסיכויים, למרות שאני למדתי גם קצת ביוונית, שנכון, רושמים אס, אבל הם אף פעם לא באמת אומרים את האס. נגיד, קוראים לו איליאס, אז הוא קורא לעצמו איליה. אה, באמת? הם לא אומרים את האס, ונגיד, חמור אומרים מלאקס. אוקיי. אבל כשאתה אומר מלאקס, רק אם אתה רוצה באמת להעליב משהו. אם אתה אומר חמור בצחוק, אתה אומר מלאקה. הבנתי, אוקיי. קיצר, למדתי יוונית. יפה, אז למדת גם יבקות וגם יוונית, וכל זה בחודש בגרמניה. מי המאמין? כן. מדהים, מדהים. כשאתה מציג את זה ככה, נשמע שהיה לי כיף. רגע, ומתי זה היה כל הסיפור הזה? באיזה... ספטמבר 19. וואלה. כאילו אוגוסט ספטמבר 19, החודש הזה, בין כזה. ואז ישר כשחזרתי לארץ, הייתי צריך לחכות חודש, ואז הייתי בסינמה סיטי. מדהים. מדהים. ואוקיי, אז זה. אני רוצה לדבר איתך קצת על הדמות שלך. עכשיו, דיברת עכשיו על פרומואים, ועל זה שאתה אוהב לעשות פרומואים, ואתה טוב עם המיקרופון, ורואים את זה בקטעים שאתה מעלה לפייסבוק לפעמים, לאינסטגרם, לסרטוני יוטיוב שאתה עושה. Thing is, ואמרתי Thing is בכוונה, היא שאתה מדבר אנגלית. מה הסיבה בעצם? זה חלק מהדמות, זה כדי להיות בינלאומי, זה כדי להתאמן על זה? נטו בשביל להיות בינלאומי, כאילו אני לא יודע אם שמת לב, הסרטונים האחרונים שאני מעלה זה בעברית, כי אני רוצה לפנות לקהל בארץ, אני שמתי לב שאני כל הזמן פונה לקהל רחוק מדי כדי לבנות יותר קהל, אבל אם אני אפנה באמת לקהל פה, אולי אני אוכל כאילו להעביר אנשים שמסתכלים עליי עכשיו, מסתכלים ומקשיבים למה שאני אומר, והם אומרים, פאק, הוא צודק, מעניין מה הוא עושה בחיים, מעניין איפה אני יכול לפגוש אותו, ואז אני אוכל להעביר את אותם אנשים ולומר להם, תבואו לכאן, לסינמה סיטי, ותראו אותי. כאילו באמת אני מנסה להפוך את עצמי לכמה שיותר כאילו מעניין לאנשים סביבי ומעניין לאנשים בכללי כדי שאנשים יגידו הוא מעניין, מעניין מה הוא עושה ואז הם יבדקו מה אני עושה והם ישמעו על IPWA ואז הם ישמעו על IPWA, הם ישמעו על IWL ואז הם ישמעו ואז אני מנסה להפוך את עצמי בעצם לבן אדם כאילו מעניין כדי שאנשים יתעניינו בהפקות. וזה כאילו מה שאני מנסה לעשות. וזה מצוין כי זה משהו שכן אני חושב שצריך להיות יותר בארץ וטוב שעושים את זה, טוב שאנשים כמוך כן עושים את זה, זה מוסיף, כמובן שזה מוסיף. והסרטונים שאתה... זאת האמת שלי. בגמרי, וזה מדהים. והסרטונים שאתה עושה, שאגב, אני אחמיא לך, אגב, בדרך, זה העריכה שם מצוינת, אני לא יודע מי עורך לך את הסרטונים, ומי מצלם. אוסקר. וואלה. אני אתן לו קרדיט, וואלה. אתן לו קרדיט, מגיע לו. אז כל הכבוד, okay. אוסקר עורך מצוין, באמת, עורך מצוין. הצילום והספוטים והמעברים, מדהים, מדהים. אז כל הכבוד לו. כל הכבוד לך, אוסקר, אתה שומע? שם, איפשהו בצהל. וואו, ויפה שגם מתוך צהל יש לו זמן לעשות דברים כאלה. עכשיו, הסרטונים, לכאורה, קוראים בגלל התאונה שקרתה לדמות שלך. תאונה. אתה רוצה לדבר על התאונה? לא, אנחנו לא מדברים על התאונה. תאונה לא מדברים עליה, זה מסוכן לדבר על התאונה. פעם אחת מישהו דיבר על התאונה ויצא שהוא דיבר על התאונה, זה המסוכן. לא מדברים על התאונה. יש חבר שמת מזה, אתה אומר. לא מת, יש חלק שמת בזה. יש בתאונה הבנו דברים על עצמנו, למדנו על עצמנו. וכרגע יצאו, תקן אותי אם אני טועה, שלושה סרטונים, נכון? יצאו שלושה סרטונים, היה סרטון אחד שצולם, אבל אוסקר התגייס, אז איבדנו את אוסקר ואיבדנו את הסרטון. הסרטון יצא מתישהו, אנחנו פשוט לא יכולים להמשיך לצלם בגלל הקורונה בחוץ, כי יש קורונה. אין לי דודה להידבק. הבנתי. וכמה כאלה בעצם תכננת? מה? עד מתי, לצורך מה, לאן אתה הולך עם זה? אין לי באמת מטרה לעצור את זה, כאילו, אין לי תוכנית לעצור את זה, המטרה באמת להמשיך ולעשות, כאילו, באמת לגרום לאנשים ליהנות מהדמות, לא בהכרח בהיבט של, כאילו, של היפקות. אני רוצה שאנשים ייהנו מהסרטון, ואז יגידו, מה הוא עושה בחיים? הוא גם מתאבק, תן לי לראות מה הוא עושה. כי בסרטונים אין באמת כמעט מגע בהפקות, חוץ מהתלבושת, בעצם, שהיא התלבושת של ההפקות. כלום. כלום, אני לא פונה לקהל של מעריצי ההפקות, אני רוצה שקהל של מעריצי ההפקות יראה את זה, והמטרה שלי זה לעשות את ה... לא להעביר קהל של מעריצי ההפקות להיות מעריצים שלי, הקהל שלי, המטרה שלי זה להעביר קהל של מה שהאנשים אוהבים, את הדברים הרנדומליים האלו שאני מעלה, להעביר אותם ללראות אותי, כי זה בול אני, כאילו, מה שאני מראה בסרטונים האלו, זה אני, אפילו לא טאונטו 11, כאילו, כל בן אדם שמכיר אותי יודע שאני מתנהג ככה על בסיס קבוע, יש לי הערות רנדומליות, אני, כאילו, זה אני ביום יום, זאת האמת שלי, ואני מציג ככה את הסרטון הזה, עם הקונספט של ה... כולנו חיים בסרט, אוקיי, ראינו סרט, כולנו חיים בסרט, כולכם חיים בסרט, ואתה יכול להסביר, אתה יכול להבין למה בן אדם משתגע, כי בשנייה שאתה תבין שאתה חי בסרט, תשתגע גם, תאמין לי. אוקיי. ואני לוקח את הקונספט הזה, ואני מסביר שכולנו חיים בסרט, ויש מישהו שרואה את הסרט הזה, והמישהו הזה ראה את הסרט הזה, והמישהו הזה זה אני. אני ראיתי את הסרט הזה, ואני ראיתי את הסרט הזה 1000 פעמים, ועכשיו אני חי בתוך סרט שאני ראיתי. וזה טוב. וזה משגע אותי. וזה טוב, רואים שיש שם תחושת דז'ה-וו מטורפת. רואים שהושקעה מחשבה בעצם שם.
זה לא כל כך ברור, וזה יפה. אני חושב שזה יפה שזה לא כל כך ברור, כי אין שום טעם, אתה מבין? ויש את כל הטעם בזה שאין טעם. זה מוסיף משהו, זה מוסיף טוויסט כזה לדמות. אני אוהב את זה. אני אישית אוהב את זה. אם אנשים מגיעים לסרטון שלי במטרה ללמוד משהו, אני מצטער מראש, אל תיגע. אם אתם מגיעים לסרטון שלי במטרה, כאילו לחוות חוויה, רוב הסיכויים שאתם תיכנסו בנקודה A ותעשו סיבוב שלם ותחזרו לנקודה A ולא תבינו כלום. מדהים. אם אתה נכנס לסרטון שלי עם ראש נקי ואתה בדרך לחטוף את הקרין של החיים, אז אתה תהנה מזה. יפה, תשמע, המודעות עצמית זה טוב, בגלל זה התוכן טוב. טיילר אקספרס אני קורא לזה. ועכשיו אני רואה גם שהתחלת לעלות עוד תכנים ליוטיוב, או שאתה מתכנן לעלות עוד תכנים ליוטיוב. לאן אתה שואף שם בקטע הזה? אני עכשיו לוקח את הדמות שלי של הבן אדם שלא משקר, וזה לא דמות, זה באמת אני כבן אדם, כאילו ממש קשה לי לשקר, יש לי באמת כאילו סוג של, אני לא יודע להסביר את זה, כי כשאני תמיד חיפשתי דמות בהפקות, ותמיד אמרו, תהיה אתה, תהיה אתה, ואני כזה, אבל אין שום דבר מעניין בי, למה שאני אהיה אני? אם מישהו היה רוצה להסתכל על הג'ו שנמצא אצלו בכיתה, אז הוא היה מסתכל על הג'ו שנמצא אצלו בכיתה, למה שהוא יבוא לראות אותי מתאבק? אוקיי, יפה. ואז הבנתי שיש בי משהו מיוחד, יש בי את החלק הזה שאני באמת קשה לי לשקר. אז אמרתי, אוקיי, בוא ננסה ללמד אנשים, כי אני, היה לי תקופה בעבר שהייתי משקר מלא, וכאילו הייתי משקר בקשר לכל דבר שנוגע אליי, ואנשים פשוט לא התחברו לבן אדם שאני מציג בשקר. ואז כשהתחלתי להיות אמיתי, ונדרתי שאני פחות, פשוט אפסיק לשקר, אז אנשים התחברו אליי, ואנשים באמת התחילו לאהוב אותי. אז אמרתי, בוא ניקח את זה, בוא ניקח את הבן אדם שאני לא משקר. עכשיו, בוא ננסה לקחת אותו, ובאמת לנסות להכריח אנשים לחיות יום לפי הדמות שלי. כאילו, כמו שאומרים את הדמות שלי, לחיות יום אחד. יום אחד, זה כל מה שאני מבקש. יום אחד בלי לשקר. יום אחד ששואלים את הדעה שלך, ואם אתה משקר, אתה אומר, סליחה, שיקרתי, זאת הדעה האמיתית שלי. וואה. כי אני חושב שאם בן אדם שאל את הדעה שלך, מגיע לו את הדעה שלך. וזה באמת מה שאני חושב, כאילו, גם אם זה יפגע בך. אני לא אומר להיות עכשיו שקרנים חסרי טקט וללכת למורה שלך ולומר, סליחה, גברתי, את מכוערת, או ללכת לאמא שלך ולומר, אמא, את שמנה. לא, זה לא מה שאני אומר לעשות. אוקיי. אני אומר, לך למקומות ששאלו את הדעה שלך, ותגיד מה הדעה שלך, כי הם שאלו את הדעה שלך. אז אתה בעצם אומר... זה נורמטיבי לגמרי, כשבן אדם שואל אותך, מה אתה חושב על החולצה הזאת, ואתה חושב שהחולצה הזאת מכוערת. אבל הוא שאל אותך את הדעה שלך, הוא לא שאל דעה של מישהו אחר, ואם הוא שאל דעה של מישהו אחר, אז אתה לא צריך לענות לו. נכון. זה מה שאני אומר. אז בעצם מה שאתה אומר זה, אני, זה אני, ואני אחלה ליוק לכל תוכנית ריאליטי שקיימת בעצם. זה מה שאני הבנתי. יפה, מצוין. זה מדהים. ובנוסף לזה, רגע, אז אתה עושה את כל זה, אתה עושה יוטיוב, מה אתה מתכן לעשות שם, כאילו, בכלל? אני באמת יצרתי גם דף אינסטגרם של וידאויים לשקרים. המטרה שלי באמת, פשוט לנסות לאנשים ללמד כמה שקרים קטנים יכולים לגרור עוד שקר קטן ועוד שקר קטן ועוד שקר קטן, ובסוף אתה שיקרת לה שאתה קאובוי שגר במסצ'וסטס, ועכשיו אתה צריך לנסוע למסצ'וסטס כדי לצלם תמונה. מדהים. כאילו, ברמה כזאת, אנשים כל הזמן נקלעים לשקרים קטנים כאלו, ואני מחפש באמת אנשים שיבואו אליי, יספרו לי מה השקר קטן עשה להם, שגרם לעוד שקר קטן, שגרם לעוד שקר קטן, שבסוף גרם לאסון. ואנשים באמת מתחילים לפרוק לי, כאילו, אני אשתף, כאילו, הכל שם אנונימי, אז אתם יכולים לפרוק הכל, אבל באמת מישהו פרק לי לא מזמן שהוא, בטעות יצא לו הערה לא טובה על אוטיסט, ואז הבת זוג שלו נעלבה מזה, כי היא עובדת עם כאלה, ואז הוא שיקר לה, מה, אני מתנדב בכנפיים של קרמבו, ובסוף כשגילתה שזה לא קרה, שזה בעצם שקר, אז היא כאילו, הם נפרדו ולא צריכה לסמוך עליו, ואני מבין אותה, אני מבין אותה, כי אם הוא שיקר לך בקשר לנושא שכל כך חשוב לך, איך את יודעת שהוא לא שיקר בקשר לדברים אחרים? ואנשים שמשקרים קשה לסמוך עליהם. אז אני מנסה בעצם למחוק, לא למחוק את האנשים האלו, כי אי אפשר, כי זה בן אדם בתור בן אדם. אני מנסה בעצם לקחת את האנשים האלו ולומר, אין שום דבר רע בלהגיד את האמת. אם אתה תגיד סליחה נפלט לי או בטעות יצא לי, ואז תגיד לה, תבקש סליחה ותגיד, אני מוכן לעבוד בכנפיים של קרמבו, אני מוכן להתנדף שם, אני מוכן להוכיח לך שהדבר שאת מאמינה בו חשוב גם לי. אם הוא היה עושה את זה, שבאותו, אני לא יכול לשים את עצמי במקום שלו ולומר, אני הייתי עושה ככה. אבל אני יכול לומר שאם הוא היה מנסה ללכת על זה אחרת, והוא היה הולך על זה, כאילו, באמת, מנסה כאילו להבין אותה, מנסה להבין מאיפה היא באה, ומנסה להבין שהיא לא תוקפת אותו, היא לא, אין לה שום דבר נגדו כבן אדם, נגד ההערה, והוא היה מבקש סליחה על ההערה, לוקח אחריות, במקום לשקר, כי לשקר זה כל כך קל, וכל כך קל להתמכר ללשקר. ואני יכול לדבר שעות על, כאילו, נגיד, בדוק שיקרת פעם אחת לאמא שלך, נכון? אני, כמובן. אז אני יכול להציב את זה, כמובן. אני יכול להציב את זה בתור כמה זה בן אדם נורא, וכמה זה הופך אותך לבן אדם רע, כי שיקרת לבן אדם שהביא לך חיים, לבן אדם שהוליד אותך. אני לא אעשה את זה, זה סתם רגשי, וזה לא יביא אותך לא לשקר פעם הבאה שאתה רואה אותה. צודק. אני יכול לעשות את זה, אבל אני לא אעשה את זה. המטרה שלי באמת זה לקחת סיטואציות של אנשים ששיקרו, ולומר, מה היית יכול לעשות אחרת, או איפה יכלת לאמרת האמת, או מה היית יכול לעשות בשביל למנוע את הסיטואציה הזאת. באמת, אני רוצה כאילו לעזור לאנשים, כי זה מה שעזר לי, כשאני הייתי במקום הזה של הבריונות, ביסודי וכל זה, כי אני שיקרתי,
ואנשים לא סמכו עליי, ואנשים כאילו גילו שאני שקרן וגילו שזה, ואז פשוט בנה לי שם רע. ואז כששיניתי את זה, כשעליתי לחטיבה ושיניתי את כל זה, אנשים התחברו אליי, אנשים יותר נהנו סביבי, וכאילו, פשוט יותר קל לסמוך על בן אדם שאומר לך את האמת. אולי יש אנשים שלא מתחברים אליי, כי אתה תשאל אותי מה אני חושב על החוצה שלך, ואני אגיד לך, החוצה מכוערת, כאילו. תמיד מבהיר, אני תמיד מבהיר, כשאני אומר למישהו את האמת, אני מבהיר לדעתי, החוצה מכוערת. כי הוא שאל לדעתי. תשמע, זה מקסים. אולי עכשיו מישהו יגיד, ייכנס לחדר ויגיד, "פאק, החולצה הזאת מדהימה." זה לא הופך אותי לשקרן, כי דעתי שהחולצה הזאת... אי אפשר להתווכח עם דעה, בעצם. זה, אוקיי, מדהים, מדהים, וזה רעיון מגניב. קווה באמת שאנשים... זה מה שזה המסר שלי לאנשים, באמת. כאילו, אני באמת רוצה ש... כי לדעתי, באמת, הדבר הכי מדהים בעולם זה קבלה. ואני לא מדבר על קבלה של סופרמרקט, אני לא מדבר על קבלה בתנך. כן. אני חושב קבלה שכשבן אדם אחד מקבל בן אדם אחר כמו שהוא, זה מדהים. והדבר היחיד שמונע ממך לקבל בן אדם אחר, זה שקר. כי אם אני מקבל מישהו, והמישהו הזה רק שיקר לי בנוגע למישהו, אז אני לא קיבלתי את המישהו הזה, אני קיבלתי משהו אחר, אני קיבלתי את השקר שהוא מכר. אתה קיבלת את המסכה שלו בעצם, זה מה שאתה אומר. כן, קיבלתי מסכה עם גוף של בן אדם, וזה לא מה שאני רוצה, מדהים. אני רוצה את הגוף של הבן אדם עם הבן אדם, לא עם המסכה. תשמע, זה קונספט מעניין מאוד, ובאמת אם אנשים ישתפו פעולה זה יכול להיות מאוד מאוד, זה יכול להיות תוכן טוב, אז... תנסו יום אחד, ואם אתם רוצים להתוודות, אז לדף קוראים myworstlie_il. באינסטגרם. אתם מוזמנים להתוודות. באינסטגרם. מצוין, מצוין. יש לכם קופסת וידועים אנונימית, אני משתף את הוידועים, זה כזה כיף לפרוק שקר. ויש שם אנשים שרושמים לי כאילו דברים שקרו להם בעבר, והם אומרים שלא מציק להם, אבל עובדה, כשאני מבקש ממך לספר לי על שקר, זה הדבר הראשון שעולה לך לראש, אז כנראה שזה כן מציק לך איכשהו. אשכרה, זה יושב איפשהו, כמובן. ואם... צריך לפרוק. אם אנחנו כבר, שמע, זה מדהים, ובאמת תיכנסו, תעשו עוקב, תתוודו, לכולם יש שקר ענק, בטוח. אז אם אנחנו כבר בקידום, אני ראיתי גם שוצאת ליין חולצות, אני לא יודע אם זה עדיין למחירה עכשיו. כן, זה www.secondfort123.bcartel.com. בום, אני תמיד זוכר את זה. אנחנו גם נדביק את זה בפייסבוק, אם... שנפרסם את הפוסט. בתקופה קשה כמו קורונה, תמיכה תמיד עוזרת, אז תתמכו. בדיוק, תתמכו במתווק הקרוב אליכם. מצוין, חולצות מגניבות לאללה אגב, באמת יפה. מי עיצב? בוא ניתן לו קרדיט. תלוי, יש שם כמה מעצבים שעבדתי איתם, אני לא יודע את השמות של רובם, כי זה אנשים ששילמתי להם, כי אנשים המליצו לי עליהם, אבל אני יכול לומר לך שהחולצה של הג'ינג'ר קילר, השחורה, זה אוסקר עיצב. אז אוסקר עובד גם בלעצב חולצות, אוסקר עושה הכל בזמנה. שאלת אותי, אוסקר פעמיים. מצוין. אם אתם רוצים, אתם מתפקים, או אתם עובדים באיזה ברנד, ואתם מעצבים דברים, אז הנה אני מקדם את אוסקר. אז כן, חבר'ה, לפנות לאוסקר, הוא טוב בדברים שהוא עושה. זהו, אנחנו נסכם עם נושא אחרון, ואז אני אבקש ממך את המסר שלך, לא מה חוץ מהשקרים. אז... אל תשקרו, סתם, איזה מסר ענק, איזה כמה לחץ עכשיו יש לאנשים עליו. סבא. מה זאת אומרת לא שקר? מה זאת אומרת? ומה עם הזאתי שאמרתי לה? עכשיו לספר את האמת? לפעמים צריך לשקר, אבל לא... כשאתה מגיע לסיטואציה שאתה משקר, ובסוף מגלים את השקר, אתה יוצא פי אלף יותר גרוע, לא כי מה שקרה, בגלל ששיקרת. אני מכיר אנשים שמכסים דברים קטנים, מכסים שקרים קטנים, ולא צריך לחסות, לא צריך פשוט לשקר את השקר הקטן הזה. אתה מפחד לפגוע במישהו? בסדר. אשכרה, אל תכנסו לפינה מלכתחילה, זה מה שאתה אומר. כן, זהו, אל תיכנסו לזה, ואם יצא לכם, באמת, יש אנשים כאילו שאני אומר להם לעשות את זה, ואז הם אנשים באים אליי ופשוט אומרים לי, אחי, אני לא יכול, יצא לי בטעות, נפלט לי שקר, זה בא בתור רפלקס. ואז אני אומר, סבבה, נכון, בא לך שקר בתור רפלקס, אתה יכול לעצור שנייה, לומר, סליחה, שיקרתי, הנה האמת, אנשים יכבדו את זה. אנשים יכבדו את זה שאתה בא ואומר להם את האמת ומה שאתה מאמין. לגמרי. אבל שוב, אני מציין, רק במקומות שהדעה שלך, כאילו שמישהו שאל את הדעה שלך, אל תבוא לאנשים ותתחיל לקלל אותם, ואז לומר, טיילר אמר לי לומר את האמת, אחי, טיילר, תתחיל להתלונן לטיילר. מצוין. עכשיו תראה, צבא זה משהו שקיים במדינה שלנו, אין מה לעשות, חוק שירות חובה, זה דבר, ויש סיבה לזה, ואני לגמרי תומך. Thing is, מתאבק, זה לא ספורטאי מצטיין במדינת ישראל, בשום פורמה. עכשיו, יש מתאבקים שהם משלבים. לצורך העניין גולדשמיט, ואני מניח שיש עוד כמה שכן מצליחים. מה התוכנית שלך? אתה מתכן להצליח לשלב? אתה מתכן לקחת הפסקה? איך אתה רואה את הגישה שלך לסיפור הזה? אני מקווה שאני אוכל להצליח לשלב, אבל אם לא, אני באמת, אני מרגיש שאני חייב לעשות את השירות הצבאי. מרגיש שאני חייב להתגייס. ולא כי אני חייב, כי זה חובה למדינה, אני פשוט רוצה לעשות את זה, כי אני יודע שזה חוויה שכל מי שסיפר לי זה פשוט בונה אותך כבן אדם. ואני רוצה לומר, אני חוויתי את החוויה הזאת ואני עשיתי את הדבר הזה. בשביל לומר, אני חוויתי, אני עשיתי. נטו בשביל זה. תשמע, יש גם אנשים שנגיד מתעסקים בלא בהפקות ב-MMA, נגיד נועד לאט, שהוא במקום מאוד מאוד טוב היום
בחיים המקצועיים שלו, והוא כן נשירת, ואז השירות, אז כן, זה כן אפשרי, זאת אומרת, זה לא... אין דבר שעוצר אותך חוץ מאתה, או בעיה רפואית. נגיד, עכשיו אני עדיין לא יכול להתגייס בגלל הבעיה הרפואית, בשנייה שאני עושה את הניתוח, אז אני אמור להיות עם צהל, ואנחנו באמת ננסה לגרום לזה שאני אתגייס, כי אני רוצה להתגייס. ואתם תכן? אני לא חושב שאני שונה מכל בן אדם אחר, ואני מפחד שגם אם אני לא אתגייס, אז אנשים יסתכלו עליי בתור שונה מכל בן אדם אחר, ואני לא. ואתם תכנן לשלב את זה עם ההפקות, או שאתם תכנן לקחת הפסקה? אם יהיה לי את האופציה לשלב את זה, אז אני אעשה הכל בשביל לשלב את זה, כי אני... אחרי שאני מסיים עם הניתוח, אני רוצה לחזור לזירה כמה שיותר מהר, כאילו. אני לא רוצה ששום דבר יעצור אותי מלערוץ את החבלים שוב, או להחזיק מיקרופון מול קהל, כי באמת אין תחושה יותר טובה מזה. מדהים. אז בשנייה שאני מסיים עם זה, עם הניתוח, אם יהיה לי זמן לפני הגיוס להיכנס לזירה עוד פעם, מגניב. אם לא, אז אני אנסה לשלב את זה, אבל אתם תראו אותי בזירה מתישהו בזמן הקרוב. מדהים. מקווה. גם אנחנו מקווים. ומה החלום שלך בעצם? בוא נגיע לפיק. החלום הגדול אותי לך הביתה, אני חולם, החלום הכי גדול שלי זה לפתוח את מונדי נייט רו, פשוט לפתוח ולומר ברוכים הבאים לרו, זה המטרה הכי גדולה שלי, כמובן שהאליפויות נשמע מגניב כמובן, אבל זה החלום הכי גדול שלי כרגע, לפתוח את רו, להיות הבן אדם ש... כי באמת זאת התוכנית עם הכי הרבה פרקים בהיסטוריה של כאילו תוכניות בארצות הברית, והיא גם נראה לי בכללי, לא יודע, אולי יש איזה טלנובלה שעוקפת את זה. Longest running weekly episodic TV show in the United States. ככה. כן, משהו כזה, כן, בדיוק. אז להיות חלק מזה, להיות כמה שניות אלו בהתחלה, כשאתה מדפדף על הפרקים ואתה נכנס לפרק הזה ספציפית, אני הדבר הראשון שאתה רואה, זה החלום שלי. זה להיות שם ולומר. מקסים, מדהים. טייק לוד, תודה רבה לך. על הזמן. תודה רבה לך. זה מצוין, נהניתי מאוד. כיף לשמוע קצת על ההפקות הישראלית, ועל ההפקות בכלל, מאחורי הקלעים. אגב, עוד טרוף בום שאני חייב לומר לך ספיר ראשית, יאללה מכות, תקשיב, האיכות סאונד מדהימה, הדברים שאתם מדברים זה סופר מעניין, כאילו אני בכללי לא מקשיב לדעות של אנשים אחרים, כי אני אמיתי, לא אכפת לי מדעות של אנשים אחרים. כאילו, כי אם אני נהניתי מזה, אני לא רוצה שדעה של מישהו אחר תבוא אליי ותגיד, זה סופר גרוע. כי אם אני נהניתי מהסגמנט הזה, אני רוצה להישאר עם הדעה שלי של אני נהניתי, ואני לא רוצה לצאת מדעה של מישהו אחר שיגיד לי, אוי, זה גרוע, והנה למה. אבל אני מקשיב לכם, אני מקשיב לכם, ואני נהנה. זה אובייקטיבי, זה מעניין. והאיכות האודיו לא הורסת לי כלום. כי לרוב אני מקשיב לפודקאסטים, ואני מקשיב למיקרופון, ואני מקשיב לאיכות האודיו. בגלל זה גם שאלתי אותך לפני כמה ימים, בקשר למיקרופון שאתה משתמש, וזה, כי באמת עניין אותי, כי האיכות האודיו והדברים שאתם מדברים, שני דברים שבאמת מחזיק את הפודקאסט שלכם מיוחד, ואני באמת כאילו נהנה להקשיב. תודה רבה, מעריכים מאוד. וכיף, אתה הרעיון הראשון שלנו פה בעצם שמקבל פרק מלא ככה, אז כבוד. אמרתי לך על ראשונים, להיות ראשון בדברים שאנשים אחר כך חוזרים אחורה, אז הנה עוד וי שסימנתי. זה גם פרק 25, אז בכלל. אז... איזה מספר עגול, יאללה. מה זה, אני רבע של 100? רבע של 100, אבל אנחנו עוד נגיע ל-100, אנחנו עוד נגיע ל-100, ואולי נזמין אותך גם לפרק 100. זהו, תודה רבה. אני אהיה בספשייל. אתה כבר בספשייל. תודה רבה, טייק לוד. תודה רבה, יאללה מכות. יאללה, אז ניפגש בפרק הבא, או בזירה. ניפגש בפרק. אמן שבזירה, יא. תודה רבה לפרפלפלנט.קום, על המוזיקה. יאללה, ביי.